חברים יקרים, ערב טוב, גיא, אתה מקליט, נכון? תודה רבה לכולם, תודה שהגעתם אלינו למפגש השני בסדרת המפגשים שאנחנו הולכים בפקולטה למשפטים בקריית אונו, סביב נושא הרפורמה המשפטית המתוכננת, תחת הכותרת קץ הדמוקרטיה או חיזוקה, כאשר המטרה שלנו בשיח, בדיונים האלה, היא לא להציב סימני קריאה ולא להיות חד משמעיים, ולא להיכנע לשיח הבינארי, אלא הפוך, לנסות לנהל דיון ענייני, אני לא רוצה להגיד שאחרים הם לא ענייניים, אבל דיון שהוא עם הרבה שאלות והרבה תהיות והרבה הצעות ודברים מהסוג הזה. התצטרפו אלינו לאט לאט עוד אנשים, כי פתחנו רק לפני שלוש דקות, וגם יש לנו עוד אולם נוסף בירושלים שמצטרף, וזה הזמן להגיד גם לסטודנטים בירושלים וגם בכלל, שאנחנו בקריה היום עסקנו הרבה בפיגועים בסוף השבוע המדמם שהיה בירושלים. הפיגועים המתואבים גם בעיר דוד וגם בנווה יעקב הגיעו אלינו ממש לתוך הבית, גם במיהות חלק ממשפחות הקורבנות וגם בתגובות של חלק מהסטודנטים. אנחנו, אני חושב, המוסד, אני אגיד זה בעדינות, עם הכי הרבה ייצוג למזרח ירושלים ו למזרח ירושלים ולמערבה ולמתנחלים ולאלה שאינם מתנחלים, וכל זה נכנס אלינו. אז אנחנו קודם כל כמובן משתתפים בצער כל המשפחות, והתלבטנו רבות אם לעשות היום את הכנס. דיברתי אני אישית עם כמה סטודנטים, הגענו למסקנה שחייבים כן לעשות את זה, במיוחד שאם השיח יהיה שיח מהסוג שאנחנו מאוד מקווים שהוא יהיה, כמו שהיה בפעם הקודמת, אז זה גם תשובה לא רעה. לגבי, אני רואה כבר סטודנטים ששואלים אותנו שאלות לגבי אותו סטודנט שסגרתי את הטלפון, זה כמובן לא הפורום, ואנחנו מטפלים בכל דבר כמו שהודענו לסטודנטים. היום אנחנו מבקשים קודם כל לקדם בברכה שלושה אנשים שהם חברי הקריה ואהובים עלינו והסכימו לבוא לשעה וחצי שעתיים הקרובות: עורך דין דוד פטר מפורום קהלת, עורך דין רז נזרי המשנה ליועץ המשפטי לממשלה לשעבר, ועורכת הדין אמי פלמור, שהיא המנכ"לית משרד המשפטים לשעבר. כל אחד מהם יש לו מיליון תיוגים נוספים ומיליון תארים נוספים, אבל אנחנו נסתפק באלה. היום אנחנו מבקשים לדון בנושא היועצים המשפטיים. אנחנו כמובן, מטבע הדברים של הרפורמה הזאת, נזלוג לנושאים אחרים. שוב, כללי המשחק שלנו זה שיח מכבד, כאשר אנחנו מתחילים עם שלושת האורחים, אחר כך עוברים לסבב שאלות של חברי הפאנל שנמצאים פה: דוקטור הלה חורי בישרת, דוקטור אלעד פינקלשטיין, דיקן הפקולטה למשפטים, ועמיתי פרופסור עמיחי כהן, מהמכון לדמוקרטיה ודיקן הפקולטה שלנו לשעבר, והלה היא בעצם הדיקנית שלנו בחיפה, ותוך כדי זה אנחנו גם נפתח את זה לשאלות סטודנטים ואחרות, כאשר גיא מלכה שנמצא פה איתנו, הוא זה שיסנן את השאלות של הוובינר, ו אגב, צריכים להחליט אם אומרים וובינר או וובינר. אני חשבתי שבגלל הסמינר זה וובינר, אבל תקנו אותי שאומרים וובינר דווקא. אז אני אגיד וובינר, אבל יכול שאני טועה. נעדכן לפעם הבאה. כן. ואני ניקח את זה למשאל עם, יובל. בדיוק. יש לנו מספיק מחלוקות, אמי, את אומרת. ואנחנו, את כל ההקלטות של המפגש הראשון, וגם של זה, אנחנו כמובן נעלה לערוץ היוטיוב, וזה יהיה פתוח לכולם. אנחנו נשתדל אולי לעשות את זה עריכה, כדי שאפשר יהיה לקבל גם חומרי עזר משלנו. שוב, המטרה שלנו היא לא להגיע לסימני קריאה דווקא, אלא לתת ידע כדי שכל אחד יוכל לגבש את עמדתו, מחוץ לשיח הבינארי של שונאים לצד אחד ושונאים מהצד השני. אז עד כאן הפתיחה שלי, ואנחנו ביקשנו מעמיחי לתת, לאור הערות שקיבלנו מהפגישה הראשונה, לתת סקירה ממש קצרצרה, של שעתיים וחצי, אבל עכשיו אני אומר לעמיחי שזה יהיה חמש דקות, קצת על הנושא, ואז אנחנו נפתח עם הפאנליסטים. אז תודה לכולם, אני מציע לכולם, הסטודנטים אצלנו יודעים, אבל הסטודנטים דווקא יושבים באולמות, אז ה-166 איש כנראה זה לא סטודנטים, אני מציע לעלות למעלה, לפינה הימנית, בביו כתוב לכם גלרי או ספיקר, מוטב לשים על ספיקר, ואז תוכלו לראות את כולם. וגם אני רואה שהצטרפו אלינו סטודנטים ממסלול ארצות הברית, אז זה בכלל משמח, יום ראשון זה יום שהם יכולים, אז מדובר, אני רק אומר לשלושת חברינו, בישראלים שחיים בארצות הברית ולומדים אצלנו, תואר במשפטים. עמיחי, בבקשה.
תודה רבה יובל, ותרשה לי גם להשתתף בצער המשפחות ולאחל החלמה לפצועים מהפיגועים. הנושא שאנחנו מדברים בו היום, ביקשו ממני להגיד כמה מילים של הקדמה, נראה לי שכל מילה שאני אגיד היא לא תהיה ניטרלית, אז אני אעשה כמיטב יכולתי, וכמובן חברי הפאנל יתקנו אותי, האם ההצגה שלי הייתה נאמנה לאמת. אז מערך הייעוץ המשפטי והיועץ המשפטי לממשלה בראשו, הוא מצוי באיזה תווך מסוים, בין עובדי המדינה הממונים שתפקידם לממש את המדיניות, לבין נבחרי הציבור. כי מצד אחד, תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה הוא לסייע לשר או לנבחר הציבור לממש את המדיניות שלו בדרך חוקית, מצד שני, לפי המשפט הקיים, הפוזיטיבי במדינת ישראל, תפקידו גם לבלום פעולות לא חוקיות, אם נבחר הציבור מבקש לעשות את זה, כאשר הוא מייעץ לשר, או מצביע על קשיים משפטיים, אז כמובן עמדתו היא עמדה ייעוצית, אבל כאשר הוא אומר לשר שפעולה מסוימת, או הצעת מדיניות מסוימת, היא בלתי חוקית לפי המשפט הקיים, אז לפי הפסיקה הקיימת, עמדתו של היועץ המשפטי מחייבת, מה יכול השר לעשות אם הוא חולק על עמדת היועץ המשפטי לממשלה, או המשפטי, סליחה, של משרדו, הוא יכול או לערער אל היועץ המשפטי לממשלה, ואז החלטתו של היועץ המשפטי לממשלה היא הקובעת את העמדה המשפטית עבור הממשלה, וכאשר יש עתירה לבית המשפט כנגד אותה עמדה שהציג היועץ המשפטי של משרדו או היועץ המשפטי לממשלה, יכול השר להביע עמדה אחרת, בדרך כלל על ידי פרקליטות המדינה, ובמקרים נדירים מסוימים, כמו בעניין של המינוי של השר דרעי, או בעניין חוק ההסדרה, ובאישור היועץ המשפטי לממשלה, יכול השר להביע עמדה אחרת. עד כאן המצב, אני חושב, אני אומר שוב, ודאי יתקנו אותי, אבל המצב כפי שהוא כיום, על פי פסיקת בית המשפט העליון. עכשיו, מה השינוי המוצע? השינוי המוצע הוא בעצם שינוי כפול. השינוי המוצע הראשון בהצעה של חבר הכנסת רוטמן, כפי שהיא הונחה על על בינתיים על שולחן הכנסת, לא ברור באיזה מסלול בדיוק היא תידון, כי בינתיים הייעוץ המשפטי לכנסת אמר שזה לא מתאים לחוק יסוד, ולכן אולי יצטרכו פה איזשהו דיון אחר, אבל השינוי המוצע הוא כפול. הראשון הוא קביעה שהרשות המוסמכת להחליט בעניינים משפטיים זה נבחר הציבור, כלומר השר או ראש הממשלה או הממשלה הם הרשות המוסמכת לקבוע עניינים משפטיים, והשני זה שהעמדה של היועץ המשפטי לממשלה ועמדת היועצים המשפטיים למשרדים היא רק חוות דעת, היא לא קביעה בדבר המשפט, היא לא מחייבת, היא רק חוות דעת לשר או לראש הממשלה או לממשלה שהם המקבלים את ההחלטות בדבר העמדה המשפטית. לזה נלווה איזשהו שינוי שבינתיים הצהירו עליו אבל הוא לא קיים, והוא בהצעות הנוכחיות, והוא שהמינוי של היועצים המשפטיים הוא יהיה מינוי פוליטי, מינוי פוליטי לא במובן כמובן שהם יהיו חברי מפלגה, אלא משרת אמון, כלומר השר נבחר הציבור, הוא ימנה את היועץ המשפטי למשרדו, והיועץ המשפטי יתחלף עם התחלפות השר, כמו מנכ״ל המשרד, כן? אז איזה שאלות מתעוררות כאן? יש סדרה של שאלות שאני חושב מן הסתם הפאנליסטים שלנו יענו. ראשית, הרעיון של היועץ המשפטי של המשרד, או היועץ המשפטי לממשלה כשומר סף, כלומר שהלקוח שלו הוא לא רק השר הספציפי או הממשלה, אלא הציבור כולו, ומכוח זה יש לו איזושהי מחויבות. התזה הזאת היא תזה שנויה במחלוקת, ואני חושב שהרפורמה נועדה אולי להגיד משהו אחר, לא, היועץ המשפטי הוא כמו עורך דין פרטי, תפקידו לסייע לשר לממש את מדיניותו ותו לא, הוא לא
מי שמייצג את כלל הציבור זה השר, זה לא עורך דין. יש שאלה, ואולי פרקטית, והיא מה יהיה לגבי חששות לשחיתות, האם זה באמת יעלה, יש הרבה שטוענים שהדבר הזה יעלה אולי את רמת השחיתות, כי התקבלו יותר החלטות ממינויים פוליטיים. יש כמה שאלות, אני חושב, לגבי מה יקרה בפועל, למשל, מה קורה אם יש סתירה בין חוות דעת, בין של שרים שונים, כלומר, אם יש שר אחד מחליט ככה, שר אחד מחליט ככה, מי גובר בסוף? האם ההגנה בפלילים, או ההגנה אזרחית, שיש כרגע לנבחרי הציבור, כל עוד הם לא פועלים במזיד, האם זאת תישמר להם, אם כתוצאה מכך שהם ידחו את הייעוץ המשפטי, הם יבצעו איזושהי פעולה לא חוקית, האם חזקת התקינות המנהלית, צריכה להישאר אם הרפורמה תעבור, כן? חזקת התקינות המנהלית בבגץ, זה מה שבגץ מניח שבדרך כלל הממשלה פועלת כחוק, אז אולי, אבל אם השרים מקבלים החלטה אחרת, אז אולי צריך להוריד את זה. אלה סוג השאלות, אני חושב, ודאי הפאנליסטים יבחרו עוד שאלות שעולות בהקשר הזה, אני חושב, אבל אלה סוג השאלות שעולות. חשבנו להתחיל, יובל, תגיד לי אם אני צודק, או אולי תגיד אתה את סדר הדוברים ש... גמור, אני רק רוצה להגיד, לכל אלה שלא שומעים, גם באולם 126 וגם פה אני רואה כמה אנשים, מורן פה מהתמיכה וגיא יושבים על כל הנושאים האלה, והם מנסים לטפל, בסדר חברים? ואנחנו ממשיכים. עמיחי, אתה יכול להמשיך. לא, אני סיימתי, אז אפשר לעבור ל... חשבנו פשוט ללכת לפי המודעה, בסדר? שזה אומר שנתחיל עם רז, נעבור לאמי, ואז דוד, ואחר כך יש עוד סבב שנעשה אותו הפוך, כשאנחנו גם נאסוף שאלות מכאן, ושוב אני מזכיר שאת השאלות שלכם, הקהל, גיא יאסוף, ואנחנו נאבד את זה ונעביר גם לכולם. אז רז, בבקשה. טוב, ערב טוב, שומעים? ערב טוב, תודה לפרופסור אלבשן, פרופסור כהן ולדוקטור פינקלשטיין על ההזמנה. עם כל הלחקת שאני נמצא בו כרגע, אני הסכמתי כשאלת פנה אליי, כי השיח הזה בעיניי חשוב. בהמשך למה שפרופסור אלבשן אמר בהתחלה, אנחנו נמצאים בשבועות האחרונים בעיניי גם לפני זה, אבל בשבועות האחרונים זה התחדד יותר בשיח קצוות, בשיח של קץ הדמוקרטיה, או מכאן או מכאן, ובשיח שכולם עולים על בריקדות, וקולות מכאן ומכאן קולים שחלילה לא לעשות, לא להתפשר, וזה לא דנים עם הטליין על אורך החבל, וכיוצא באלה מטאפורות מוצלחות יותר או פחות, מטאפורות מוצלחות יותר או פחות, ואני גם באופן אישי מזה זמן מאמין שהמערכת זקוקה לשינוי עוד לפני הבחירות ולפני הרפורמה, וחושב שהמערכת זקוקה לרפורמות חיוניות, אבל לא חושב שהמערכת זקוקה למהפכות הרסניות, וכן חושב שבמסגרת מה שמוצע, זה הרבה מדי, דרך כל החזית, וכן צריך לעשות תיקונים ושינויים, אבל לא לעשות את הדברים בצורה שבה זה נעשה כרגע. אני ככה אומר כמה מילות פתיחה, ולכן ככה הסכמתי בהקשר הזה לדבר, ובאופן ספציפי, להתמקד תכף בנושא של היועמ"שים, אבל בעיניי בכל רכיבי הרפורמה כפי שהוצגו על ידי השר וכרגע מוקדמים בכנסת, אני חושב שבכל אחד מהם אפשר לעשות שינויים ואולי גם צריך לעשות שינויים, אבל אני חושב שהשינויים כפי שהם מוצאים כרגע, כמו בתוכנית של השר, הם בכל אחד מההצעות הם קצת מרחיקות לכת, אנחנו נדבר באופן ספציפי על היועמ"שים, אבל זו תפיסתי הכוללת, ובאמת אני עוד דקה של מילת הקדמה, אני חושב שהשיח קצוות שדיברנו עליו בהתחלה, נובע מכך שבעצם, או כדי למנע ממנו, אני חושב שכל הצדדים צריכים להכיר בשתי הלכות יסוד, שתי נקודות מוצא, שקשה להתווכח איתן לפחות לטעמי. אני חושב שקשה להתווכח עם כך שהמערכת זקוקה לשינויים ולתיקונים, גם כמו יש כאלה שיש קבוצת שאולי נקרא לה בכיוון אחד שתמיד טוענת ששום דבר לא שבור, אין מה לתקן והכל בסדר, אבל
יש קבוצה נרחבת באלה שמתנגדים לרפורמה, שמדברים על כך שמה שנקרא זה לא העת, זו לא העת, וזה מין סיסמה כזאת שאני שומע 20 שנה, שזה לא הזמן לעשות תיקונים ושינויים, יותר מ-20 שנה, ויש לי ככה, לשבור מכל מיני כנסים והצעות, וכל מי שעושה את זה בגוגל יראה שתמיד שהיה רפורמה, תיקונים, אז תמיד יש אינטרסים כאלה ואחרים, ולכן זה לא הזמן, זה לא הזמן, והגענו עד הלום. אבל באופן בסיסי אני חושב שכל מי שעינה בראשו צריך להכיר בכך שאמון הציבור במערכת ירד, וזה ממוסמך, ממוחקר, ואין זמן להידרש לכך, ולכן זה גם מי שלא חושב ששבור צריך להביט ביושר במראה ולהבין שהיא לא עקומה, אלא יש לו לתקן. מה שלא נעשה בדרך כלל, המערכת לא שידרה נכונות לתיקונים, לא שידרה נכונות לשינויים, והגענו עד הלום. זה מצד אחד. מצד שני, אני באמת חושב שחלקים, אלה שנוסעים בגאון את הרפורמה והולכים איתה עד הסוף, רואים בצורה שבעיניי, מכוח היכרותי הקרובה עם המערכת, בצורה עקומה מדי את המערכת, והופכים אותה לשחורה משחור, והופכים אותה לאם כל חטאת. המערכת המשפטית היא זקוקה להרבה תיקונים ושינויים בעיניי, אבל היא לא מושחתת וכמו שהיא מתוארת. היא צריכה לשמור על עצמאותה, היא צריכה לשמור על חוסנה, העצמאות והחוסן שלה עם אבני יסוד, גם בהיבט הפנימי הדמוקרטי וגם בהיבט הבינלאומי. אין לו זמן להיכנס לכך, אבל מה שתקע, אני מסתכל בעיניים של כל אחד ואחד מהאנשים שאני לא רואה אותם כרגע במשבצות, ומנסה לשכנע שמתוך היכרות קרובה עם המערכת של 22 שנה, אני באמת חושב, אמינו לי, אל תאמינו לאלה שאומרים שהכל בסדר, וזה רק אינטרסים, יש דברים, בעיות אמיתיות שצריך לתקן, מצד אחד, מצד שני, אל תאמינו גם לאלו שמספרים לכם שצריכים להרוס ולתקן הכל מהיסוד. חשוב וחיוני לשמור על העצמאות ועל החוסן שלה, והדרך לזה זה להגיע באמת לחיזוק המערכת דרך שינויים ותיקונים, שבכל אחד מההצעות אפשר לדבר עליהם, אבל לא ללכת דרך כל החזית כפי שמוצע עכשיו. זה ככה היה ברמה של מכמה מילות הקדמה. עכשיו בזום אין על הנושא של הוובינר, אמרת, נכון? צריך להגיד, בנושא הזה, היום הנושא של היועמ"שים. אני אדבר על כך מתוך נקודת מבט שיש לי בכל זאת אחרי 22 שנה בתפקידים שונים בתוך משרד המשפטים, במערך היועץ המשפטי לממשלה, גם בלשכת היועץ, לא זה בכיר, וגם בשלושה תפקידי משנה ליועץ שקיינתי בהם, כולל בתפקיד האחרון, שבעצם היה המשנה המנהל, המשנה הבכיר שאחראי למעשה על כל מערך היועץ החקיקה, גם בתוך משרד המשפטים וגם של כל הלשכות המשפטיות במשרדי הממשלה. ומתוך היכרות קרובה אני אומר לכם, כן, גם המערך הזה זקוק לתיקון ושינוי ושידוד מערכות, חלקם התחלנו לפעול כבר שהייתי בתפקיד, חלק מהדברים נעשו, אני חושב שעדיין צריך לשנות. אני אתחיל לומר שאני חושב שההצעה כפי שהיא, שבעצם יש לה שני ראשים, כמו שעמיחי דיבר, פעם אחת לבוא ולקבוע שחוות דעת היועץ לא מחייבת, זאת אומרת שבעצם זה עצה, אולי כמו כתרגום המילולי של יועץ, וכל שר יוכל לעשות כאוות נפשו. זה ראש אחד של התיקון המוצע בהקשר שלנו, וראש שני זה העניין שבעצם אופן מינוי היועץ המשפטי, כפי שמוצע כרגע, בעצם לקבוע את המינוי שלו דרך מנגנון של הבחירה על ידי השר או על ידי המנכ״ל המשרד, שהוא איש אמונו של השר, ולא דרך ועדת המכרזים הרגילה. אז אני חושב שהתיקון הזה כרגע, כפי שמוצע, אני שנייה סוגר את הדלת, כי יש לי פה רעש בתוך הבית, שנייה בדיוק. סליחה. אני חושב שההצעות האלה, כפי שהן, הן לא נכונות, הן בעייתיות. אני אדבר מטבע הדברים בכותרות, ואם יהיה זמן אחרי זה נרחיב, כי אנחנו צריכים לעמוד במסגרת הזמן. שני התיקונים כפי שהם, הם גם יפגעו בכל זאת בהיבט הדמוקרטי, בהיבט הפנימי של שלטון החוק, בסכנה שאולי לקרות בהקשרים כאלו, אבל גם יפגעו במשילות. ולכן אני רוצה דווקא לדבר בכיוון של המשילות, כלומר לנמק יותר בהיבטי המשילות, מדוע הצעות כפי שהם יפגעו דווקא במשילות. ואני אומר את זה כמי שמאמין בכך שאכן המטולטלת נעה בשנים האחרונות, לא רק השנתיים שלו, שכבר זה תהליך שקורה באמת לא מעט שנים, כבר אפשר לדבר 10-20 שנה, שמטולטלת שנעה לכיוונה בתוך האיזון בין משילות לבין משפט, ביחד עם האקטיביזם השיפוטי, יש גם אקטיביזם ייעוצי ולא מעט סיטואציות, ודווקא מהכיוון הזה שמי שמאמין שהמטוטלת נעה יותר מדי לקצה שלי, וכן צריך להחזיר אותה לכיוון המשילות, אני חושב שההצעות כפי שהן, הן עלולות לפגוע במשילות. אני אנמק בתמצית בשניים שלושה נימוקים, אני גם אגיד מה כן, כי כמו שאני טוען כל הזמן כלפי
בחירי המערכת המשפטית ובעבר, בהווה וכולי, שככלל, אני מדבר על ככלל, מנמקים כל הזמן מדוע ולמה אסור לעשות כל דבר וכל דבר הזה, צריך גם להגיד גם מה כן, לא רק מה לא. ואני גם אגיד מה כן בהקשר הספציפי הזה. אז קודם כל, למה זה יפגע במשילות בעיניי? קודם כל, צריך להבין, כשאנחנו מדברים על סיטואציה שבה יועמש יהיה מינוי אמון של שר, אז אני במסגרת תפקידי ישבתי, אני יכול להגיד מאות, לא עשרות, אני חושב שלהגיד מאות זה נכון. ישבתי במאות ישיבות שבהם רובם יושבו אצלי, כלומר להכרעה, וגם השתתפתי בישיבות אצל היועץ או בסיטואציות אחרות, בין שרים ומנכלים, בין יועמ"שים של משרדים לבין רפרנטים מתוך משרד המשפטים, בהצעות שונות, בעניינים שונים, גם בבתי ייעוץ וגם בהקשרי חקיקה, יש מחלוקות שמטבע הדברים, שזה מגיע למשנה, אז כבר, אחרי שכבר עברו שרשרת למטה והגיעו לאחר. ואני אומר לכם שיועמ"ש שיהיה עם משרת אמון של שר, ואני אומר אולי לדוד שנמצא פה, אם הוא מייצג את העמדה הזאת, אני לא יודע, אבל גם למי שאחרים שחושבים שזה מה שיפתור את הבעיה, יועמ"ש שיהיה משרת אמון של שר, פחות ישרת את האינטרס של השר בהיבט המשילות. למה? כי בלא מעט סיטואציות שהגיעו אליי, אני קיבלתי עמדות של יועמ"שים, של המנכ״ל, שבעצם הצגו את עמדת המנכ״ל והשר, כנגד עמדות חולקות של רפרנטים משרד המשפטים, שאלו קשיים כאלה ואחרים, או שלגמרי, או שמצאנו פתרונות. למה? כי ברגע שיש יועמ"ש שהוא מנוסה, הוא מכיר את המערכת המקצועית של המשרד, הוא לא יועמ"ש שיתחלף עם השר, וכל שר מתחלף חצי שנה או שנה במקומותינו. הוא יודע לבוא ולהביא את הנימוקים המקצועיים, עם המעטפת המשפטית הנכונה, כדי לאפשר להתגבר על שני משפטים, שמטבע הדברים, רפרנט במשרד המשפטים, רואים בצורה מועצמת יותר, כי הם פחות מכירים את המשרד הספציפי, כמובן שרפרנט מכירים יותר, מכירים פחות, אבל לחלק מהדברים, אין את הידע שיש, והניסיון שיש ליועמ"ש לתוך המשרד הרלוונטי. לכן דווקא בהיבט הזה, יועמ"ש שמגיע, שקודם כל יתחלף, הרי יש, ברגע שנהיה מינוי משרת אמון, אז ודאי שכל שר, אף שר לא ירצה להשאיר את היועמ"ש הקודם. ודווקא בהיבט הזה, זה יגרום לנזק דווקא בהיבט המשילות, כי האמינו לי שהקרדיט שנתן, ולא רק הקרדיט, היכולת של יועמ"ש כזה לקדם דברים, תהיה הרבה יותר נמוכה, כי יועמ"ש חצי שנה נמצא המשרד, יתחלף אחרי חצי שנה או שנה, לא יהיה לו את הידע, לא את היכולת, לא את ההיכרות עם הנושאים ואנשים, כדי לנסות להביא דברים, לשכנע בדברים שהם מורכבים יותר, איך כן אפשר להעביר אותם משפטית. זה עניין אחד. עניין שני, כאשר, בחלק השני, כאשר יועמ"ש, חוות דעתו לא תהיה מחייבת, הדבר הכי קל ליועץ משפטי, כשיש סוגיות מסובכות, והרוב הסוגיות הן מסובכות, והרוב הסוגיות הן לא כאלה פשוטות, זה להגיד לא, אי אפשר. כלומר, זה הכי קל, להגיד את בעייתי. ואם אני יודע שהשר שלי גם ככה לא מחויב לי, ואם אני יודע שהשר יכול לקחת עורך דין פרטי בכל סיטואציה, אז יועמ"ש ככלל ייתן לכך ללכת לפתרון הקל, ולא למצוא את זה, ולהגיד לא. כאשר יועמ"ש יודע שחוות דעתו מחייבת את השר, אז גם יועמ"ש יודע שהוא מחויב למצוא פתרון משפטי עד כמה שאפשר, גם אם הוא דחו, גם אם לא דרך המלך, למצוא פתרון משפטי, חליפה משפטית שכן תאפשר למוש למדיניות השר. והאמינו לי, זה לא מתמטיקה הדברים האלו, ויש, אני באמת מתוך שנה יכול לדבר על מאות דוגמאות וסיטואציות שבהם זה הגיע התחדד במחלוקת כותבית, ותוך כדי דיון מצאנו פתרון מתוך הבנה הדדית, שמצד אחד השר מבין שהוא מחויב ללך בתוך המסגרת המשפטית, פעם אחת, פעם שנייה, מתוך הבנה של היועץ המשפטי שהוא מחויב לממש את מדיניות השר, לסייע לשר לממש את המדיניות, זה התפקיד שלו, כמובן בגבולות הדין, אבל המילה גבולות הדין היא לא, גם היא לא מתמטיקה, כי הדין כולל מושגים של סבירות, מושגים של מידתיות וכולי, ואנחנו קראו לזה אולי עניין לא, הוא אבן הרחר, עילת הסבירות ועד כמה זה, אבל במציאות של היום זה כן כולל ככה, ולכן כאשר יועץ משפטי בא בגישה, שהוא בא והוא יודע שהוא מחויב לעשות הדבר הזה, והשר מחויב לקבל את העמדה שלו, הוא כן יעלה, הוא צריך יותר למצוא את הפתרונות מאשר סיטואציה שהשר לא מחויב לו ויעשה מה שהוא רוצה ממילא, ולכן הכי קל להגיד אי אפשר, וזה פשוט לא. עכשיו, תכף נדבר על מה כן, אבל לפני זה להסביר שגם הסיטואציה שנדמה לי יובל או מיכאי נגעו בה, יש לא מעט מקרים, פה זה אולי לא מאות, אבל יש עשרות מקרים שכשמדובר על עמדת שר, זה לא שר אחד, יש לא מעט מקרים שגיעו היו אליי כמשנה, שבה הממשלה הייתה צריכה לקבוע מדיניות, והיו שלושה, ארבעה שרים, הזכירו לאחרונה את נושא המעונות, אגב המקרים שבהם לכאורה בג"ץ נתן סעד לחרדים וכו', בג"ץ המעונות זה דיון שהתנהל אצלי, והיה שר אוצר, והיה שרת רווחה, והיה שרת כלכלה, כלומר כל משרד לא את העמדה שלו, בסיטואציה שבה היא ממש לא קובע שום דבר, מה אמור לקרות? כלומר איזה שר, כמו כל שר
יבוא עכשיו עם עורך דין שלו לבית משפט, יבוא איתו, למי הוא יבוא איתו? זאת אומרת, זה משילות, שלושה עורכי דין פרטיים שכל אחד יזכור, עוד לא דיברנו על ניגודי עניינים, ומי יצג וכולי, עכשיו שלושה עורכי דין בשם הממשלה יתקדשו ויביאו את העמדה שלהם. הדבר הזה בחיי המעשה לא עובד ככה, ולכן אני חושב שזה באמת ללכת לפתרון שהוא נראה, הנה, אנחנו נקבל את ה... נחופף את היועץ המשפטי, ואנחנו לא מוכבים לו, והכל יהיה פשוט. האמינו לי זה לא כך, והאמינו לי גם, מרבית הבעיות, זה מקרה קצה שמגיעים לכותרות, שיועמש לא מדבר, אומר לשר שאי אפשר להימש מדיניות שלו, זה קורה לפעמים, מרבית הבעיות יפתרות בדרך אחרת. לפני שאני בשתי דקות אומר את הבמה, לא, אני רוצה לומר, קודם כל, את התפיסה העקרונית של שומרי סף, המושג שומרי סף שמדובר. אני תמיד, אני אגיד את זה בתמצית, תמיד בהרצאות פנימיות בתוך המשרד, דיברתי על כך ששומרי סף, הדימוי של שומר סף זה בריון שנמצא בדלת, בשער הווילה, בעניין, בבית שלנו, ויש את השרים, ולכאורה השרים והמנכלים, הם האויבים מבחוץ שרוצים להיכנס לבית חלילה, ועכשיו אני שומר הסף, אני מונע מהם להיכנס. כשזה התפיסה של שני הצדדים, כאשר אני היועמ"ש ורואה את השרים ואת המנכלים כפורצים שצריכים להיכנס לבית, והם רואים אותי כשומר שצריכים להתגבר עליו, אז נכנסים מהחלון או פורצים את הדלת, וכולי, זה יוצר את הלעומתיות ואת המתח שקיים בין שני הגופים הללו. שומר סף בעיניי צריך להיות בתוך הבית. זאת אומרת, היועץ המשפטי לממשלה הוא חלק מהבית. ההבנה צריכה להיות, סליחה, היועץ המשפטי של משרד, שכמובן כפופים ליועץ, ליועצת. הם חלק מתוך הבית, חלק בלתי נפרד, יושבים בסלון של הבית, נמצאים בתוך החדר, מבינים שבעלי הבית זה הדרג המדיני, בעלי הבית זה הדרג, זה העם שבחר את הנציגים שלו בכנסת, ואחרי זה בממשלה והשר, הם בעלי הבית. והתפקיד של היועמ"שים בבית זה, א', להיות איתם ביחד בסלון ולראות מה ואיך עושים, שישתפו אותם בכל הדברים, וייתנו פתרונות לכל הדברים. וגם יגידו להם, רבותיי, יש סיטואציות שבהם אתם לא יכולים לחרוג מגבולות הבית. התפקיד שלי בתוך הבית, כיועץ משפטי, זה אתה בעל הבית, נכון, אבל בתור בעל הבית יש תפקיד לכל אחד, שהתפקיד שלי כמה, להגיד לך פה זה גבול שאתה לא יכול לצאת, כי אז אתה יוצא מהבית. כשהגישה היא כזאת, וכל אחד מבין תפקידו באופן הזה, ה-state of fun של שני הדדים יהיה שונה. מה כן צריך לעשות? מה שכן צריך לעשות בעיניי וכן יכול לפתור זה כמה דברים. קודם כל, בעיניי, בראש ובראשונה, צריך למקד את עבודת היועמ"ש. זה דבר שדיברנו עליו בשנים האחרונות לא מעט, על שיטת הרמזור, מי שמכיר, לא זמן לפרט, אדום, ירוק, צהוב, נושאים שהם פשוט, מניעה משפטית זה אדום, ירוק זה דבר פשוט שאין בעיה, וצהוב זה דברים שיש בהם בעיה. בחיים האמיתיים, בכביש, הרמזור, הצהוב זה האור שהכי קצת זמן מעבב. בחיים האמיתיים, במשרד המשפטים, הצהוב זה האור שהכי הרבה זמן נמצא בפועל השולחן. יש מעט דברים שהם אדומים מובהקים או ירוקים מובהקים. אז כאשר התפיסה תפקיד שלי, כי היא ממש מבינה שאני, בתפיסה כזאת, אני יודע שאני מגדר את תפקידי למה שמשפטי פרופר, ואני לא חורג בהקשרי מדיניות, וכאשר התפיסה התפקיד שלי, שאני בעצם, אני קורא לזה צניעות משפטית שמביאה לעוצמה משפטית, שכאשר אני כמשפטן, וזו תפיסת התפקיד שהוביל אותי כל השנים, אני כמשפטן יודע מה תפקידי, אני מגדר את תפקידי לסוגיות משפטיות, אני עבדתי עם 5-6 שרי משפטים מכל קצות הקשת הפוליטית, מכל המפלגות, ועם כולם עבדתי באותה שיטה מתוך תפיסה שבעצם הם המובילים, הם קבעו את המדיניות, ולכולם גם אמרתי לא, כל אחד מהם גם יצא שהוא שמע ממני לא, וגם ראש ממשלה, ראשי ממשלה, לא ראש ממשלה, ראשי ממשלה במלחמות אמיתיות, בהורי ביטחון וגם מלחמות קורונה, הם כולם בתוך זה שמעו מני גם לא. אבל כאשר הלא הזה מגיע מתוך תפיסה שהם יודעים שאפשר למצוא פתרונות, אנחנו נמצא את הפתרונות בדרך כזאת או אחרת, נייצר משהו יצירתי, נלך לא תמיד בדרך המלך, כן נמצא פתרונות לפעמים דחוקים, אבל כאשר אי אפשר, אז הלא יהיה לא, בצורה כזאת צניעות משפטית מביאה לו שפה משפטית, לכן בראש ובראשונה צריכים לחדד יותר, להטמיע את התפיסת עולם הזאת בקרב היועמ"שים. אני לא יכול לומר שהיא נמצאת אצל כולם, אני לא יכול לומר שזו תפיסת עולם של כולם, ובעיניי ברגע שזאת תהיה תפיסת העולם, שהיא תפיסת עולם זהירה ואמיתית יותר, בעיניי ונכונה יותר של תפיסת הייעוץ המשפטי, אז זה גם חלק ניכר מהבעיות והלעומתיות ייפטרו, ואני אומר את זה באמת מניסיון רב שנים מול שרים וראשי ממשלה מכיוונים שונים. אני מדגיש את זה מכיוונים שונים. זה עניין אחד שאפשר וצריך לעשות. עניין שאני צריך לעשות, בעיניי, לשנות את הליך הבחירה, זה לא נכון. יש לנו רק דקה אחרונה לסיום, בסדר? בסבב הזה יהיה לך הזדמנות. אין בעיה, אז אני אגיד ממש בכותרות. כיום בעצם לשר יש נציגות של חבר אחד מתוך ארבעה חברים בוועדת המכרזים, המנכ״ל הוא בעצם נציג בוועדת המכרזים, אני לא חושב שמשרד היועמ"ש צריכה להיות במשרד אמון, אבל אני גם חושב מצד שני שלא ייפול העולם אם לשר יהיה ייצוג נוסף בתור ועדת המכרזים, לא משרד אמון, אבל אם ידברו נגיד בסיטואציה מסוימת על שניים מתוך ארבעה או דבר או משהו הסוג הזה, נציגים, שוב, לא נציגים ישירים, לא דווקא מנכ״ל, אלא מישהו אחר, שבחר השר אפשר לבחון בהחלט גם את ייצוג נוסף לשר, אבל לא שזה יהיה במשרת אימון אוטומטית שלו בגלל הנזקים. דבר שלישי שאפשר לעשות זה במקרים חריגים לאפשר לשר להעביר מתפקידו יועמ"ש
או להעביר ממש משרד אחר וכו', לזה יש הליכים, יש ועדה שלא יודעת כמה השתמשו בה, שהם נציגים של היועצת המשפטית לממשלה והנציבות, כזה מקרה קיצון, והיו, אני לא רוצה כרגע לנקוב בשמות של שרים, דווקא לא מהליכוד, ממפלגות אחרות שדיברו איתי ושיבעו לכך שבואו נזיז יועצת או יועמ"ש שאי אפשר היה לעבוד איתם. ודבר אחרון, נוהל עבודה שהכנתי בשעתו לפני שכבר מתאים לאישור מזה שנתיים, אצל השר הקודם זה לא הספיקו לאשר את זה, אני מקווה זה יאושר בהקדם, זה נוהל עבודה שמגדיר בצורה מפורשת את תהליכי העבודה, דוחות הזמנים, מתי יועמ"ש צריך להגיב תגובה לשר שלו, כמה זמן עד שזה עובר למשרד המשפטים, מתי משרד המשפטים צריכים לתת תשובה אם יש מחלוקת למי זה עולה ומתי, הכל בדוחות זמנים מהירים, לא לזלזל בדבר הזה, האמינו לי, ברוב המקרים, תלונות שאני קיבלתי משרים מנכלים היו בהקשרים כאלו, של נושאים שלא קיבלו תשובה או שלא הייתה הכרעה וכו'. ותהליך עבודה של חודשים שהובלתי עם יועמ"ש מכל משרדי הממשלה ועם רפרנטים וראשי שקולות בתוך משרד המשפטים, יש לנו ניירות מוכנים בהקשר הזה, והתמאה שלו גם כן תפתור חלק מהבעיות. לכן בתמצית, שורה במשפט אחרון, ההצעה כפי שהיא היום, שני הראשים בעיניי, היא לא נכונה, היא לא תשיג את המטרה שלה, היא גם בעתיד בבית דמוקרטי וגם תשיג את המטרה שלה בבית המשילות. הצעות אחרות, אני חושב שכן, בהחלט לא רק צריך לשקול, אלא גם צריך לעשות. והם כן ישיגו את המטרה, כפי שאני רואה, לאיזון נכון יותר בין התפקיד היועמ"ש לתפקיד הפוליטי. רז, תודה רבה לך, סליחה להשתק. אני גם רוצה להתנצל לאלה שמצטרפים עכשיו, מסתבר שהלינק שנשלח דרך ה-SMS ולא דרך הג'ימייל, דרך התיבות הפועל, היה של המפגש הקודם, אז כרגע לאט לאט מצטרפים עוד, אז אני מתנצל בפני כולם, ואנחנו נשלח לכולם גם את ההקלטה עד עכשיו. אני עובר ביעף, מותר להגיד ידידתי האישית שאני מכיר אותה 9,000 שנה, שהיא הייתה בת 16 ואני כבר הייתי זקן, אמי פלמור, שי אמי. טוב, אז קודם כל אני אגיד את מה שאמרתי ליובל באופן פרטי, אני משבחת באמת מעומק הלב את הקריירה האקדמית אונו על הנכונות להתעמק בסוגיה המורכבת, וזה מאוד שישר אותי שמישהו ככה כתב בלינק בצ'אט שהסדרה תעלה, זה מרגיש כמעט כמו נטפליקס, אבל... בכל מקרה, אין שאלה בכלל שאי אפשר לדבר על הדברים האלה על רגל אחת, כמו שאנחנו שומעים יום-יום בתקשורת, ולכן הברכה היא גם לקריאה שארגנה, ליובל ולמארגנים האחרים, וגם למשתתפים שבאים להקשיב ולשמוע ולשאול שאלות, ולא לוקחים כמובן מאליו את העמדה הראשונית שהם נחשפו אליה, ואני גם רואה מתוך השאלות, בצ'אט, עד כמה יש אי הבנה ביחס לכמה ממושגי היסוד, ואני חושבת שאולי הראשון שצריך לדבר עליו זה לעשות איזושהי הפרדה בין היועץ המשפטי לממשלה, המוסד הזה, לבין היועצים המשפטיים במשרדי הממשלה. זה לא אותו דבר, זה לא אותם סדרי גודל של החלטות, וצריך לפרק את הדבר הזה. אני אגיד רגע משהו על עצמי, כי אני רוצה לדבר מתוך החוויה שלי כמשרת הציבור. אני הייתי פרקליטה, הופעתי בבית המשפט העליון בתיקים פליליים, אחרי זה הייתי מנהלת מחלקת חנינות, שזה תפקיד שאינו משרת אמון, למרות שהוא מאוד מאוד צמוד לאוזנו של השר, ועוסק בדברים מאוד מאוד רגישים, ובתפקיד הזה שרתתי קרוב ל-14 שנים, לדעתי עם 8 או 10 שרים, שהתחלפו חדשות לבקרים, ולבסוף מוניתי להיות מנכ"לית משרד המשפטים על ידי ציפי לבני, עבדתי איתה 10 חודשים עד שהיא פוטרה, עבדתי חצי שנה עם ראש הממשלה נתניהו, שהוא לקח אליו גם את תיק המשפטים, ולאחר מכן עבדתי 4 שנים עם השרה איילת שקד, עד שהיא פוטרה, אז עבדתי 2 חודשים עם השר אוחנה, עד שהוא ביקש ממני ללכת. ולכן אני חושבת שהיכולת לדבר בכלל על המעבר ממשרה מקצועית למשרת אמון, זה משהו שחייבים רגע לשים אותו על השולחן, וגם לנסות לשקף אותו. אני אגיד שהדבר הראשון שבחרתי להגיד כשנכנסתי לתפקידי כמנכ"לית משרד המשפטים, היה לצטט את ניוטון, שאמר שאנשים בונים יותר מדי חומות, ופחות מדי גשרים, ושאני רואה את עצמי כמי שבא לבנות גשרים. עכשיו, להגיד את הדבר הזה במשרד המשפטים, זה היה בעצם לבוא ולהגיד, יש פה איזשהו אתוס של בוני חומות, ואני רוצה בתוך המערך הזה להתמקם במקום אחר, במקום
מגשר, במקום מחבר. ואני חושבת שאם מסתכלים על כל הסיפור הזה של היועצים המשפטיים במשרדים, לא היועץ המשפטי לממשלה, צריך רגע לנסות ולנתח את זה דווקא מתוך נקודת המבט הזאת. האם תפקידו של היועץ המשפטי במשרד הוא להקים חומות, או בין השאר לבנות גשרים. עכשיו, היועץ המשפטי למשרד, ובואו רגע נפרק את זה, למשרד החינוך, למשרד הרווחה, למשרד להגנת הסביבה, למשרד השוויון חברתי, זה האדם שביום יום עוסק בדברים שאנחנו לא קוראים עליהם בעיתון. הוא עוסק במכרזים, החל מרכש השולחנות במשרד ועד לרכש של חברות ייעוץ שמייעצות בתהליכים של שינוי אסטרטגי. הוא מייעץ בחוזים שהמשרד חותם עליהם, הוא מייעץ במינויים שנעשים בתוך המשרד. לפעמים המינויים האלה הם מינויים לכל מיני ועדות מנהליות, חלקן חשובות, חלקן נתפסות לפחות בציבור כפחות חשובות, כלומר לא כל דבר הוא איזשהו תפקיד רב משמעות והשפעה, ובשגרה הזאת חלק ניכר מהיועצים המשפטיים עושים דברים שהתלונה המרכזית של השר לגביהם תהיה, מתי אני כבר אראה את הדבר הזה לשולחן שלי. כלומר, חלק מהדברים השר והמנכ״ל לא מתעסקים בו, השר בוודאי שלא, הוא לא מתעסק בכל מיני מכרזי רכש למיניהם, הוא לא מתעסק בכל מיני חוזים שהם שגרה של החזקת משרד, הוא כן מתעניין במינויים, הוא כן מתעניין בקידור חקיקה של המשרד, חלק מהחקיקה של המשרד היא לא חקיקה שהיא שנויה במחלוקת, ויש בה איזושהי בעייתיות מאוד גדולה. אני אתחבר לדברים שרז אמר, חלק מהטרוניה כלפי חלק מהיועצים המשפטיים, קשורה לחוסר היעילות שלהם, או לחוסר המקצועיות שלהם, שהיא בדיוק, אבל בדיוק, כמו חוסר יעילות או חוסר מקצועיות, שיכולה להיות של החשב, של סמנכ"ל הלוגיסטיקה, של סמנכ"ל משאבי אנוש, של הרבה בעלי תפקידים, אבל כשזה היועץ המשפטי למשרד, הרבה פעמים ההחלטות שלו או תהליכי העבודה שלו, הם כאלה שאם הוא לא מסיים אותם, הדבר הזה מהווה חסם לקידום כל מיני דברים מאוד מאוד בנאליים במשרד. בעיניי חלק ניכר מהדיון, ואני תכף אגיע בחזרה לסוגיה הרגישה כביכול, משרת אמון, לא משרת אמון וכן הלאה, אבל חלק ניכר מהרעות החולות קשורות באמת לסוגיית המשילות במובנה הטריוויאלי ביותר. האם השר והאם מנכלו אכן יודעים לנהל את המשרד שלהם, ויודעים לנהל את בעלי התפקידים במשרד. כל הזמן אני שומעת על איך זה יכול להיות, שאי אפשר לפטר ואי אפשר להזיז מהתפקיד. יש לי חדשות בשבילכם, אפשר גם אפשר. והדברים האלה נעשו. ולא רק זה, אפשר גם להביא יועצים משפטיים שהם לא מתוך שירות השירות הציבורי, וגם הדבר הזה נעשה. רק לפני שנים ספורות במשרד הביטחון, לא נמצא מועמד מתאים מתוך השירות הציבורי, ונבחר עורך דין איתי אופיר, שהגיע מאחד ממשרדי עורכי הדין הגדולים במדינה, לימים הוא גם הפך להיות אחד המועמדים, משלושת המועמדים ליועץ המשפטי לממשלה. אז אני כאילו מלאה אתכם בהמון המון המון פרטים עובדתיים, וזה נראה נורא, איך אומרים, ההפך מרומו של עולם, תחתיתו של עולם. אבל חלק ניכר מהדיון הקונקרטי שמתנהל בסוגיית היועצים המשפטיים, קשור לחוויות אישיות שליליות של שרים. עכשיו, אני רוצה רגע להגיד משהו. כששר מביא אדם נהדר ונפלא, וחשוב לי שאף אחד לא יוציא את דבריי מחוץ להקשרם, כשאדם מביא אדם נפלא להיות מנכלו, אבל האדם הנפלא הזה מגיע ישירות מתוך השירות הצבאי. ובשירות הצבאי, אגב, יש ממש מחקרים שמראים שרוב האנשים שפורשים מצה"ל לא מצליחים בתפקידם הראשון, בין השאר בגלל המעבר מארגון מאוד היררכי, שבו אפשר לתת פקודות, לארגון מורכב יותר. בהחלט יכול להיות שהמנכ״ל, שהוא אדם נהדר ונפלא, ימצא את עצמו
מאוד כועס על הדברים שהוא לא מצליח לקדם במשרד, לא בגלל שיש לו יועץ משפטי שהוא נגדו, אלא בגלל שהוא לא יודע איך לנהל את המערכת הספציפית הזאת. בגלל שהוא לא יודע איך נראה התהליך שצריך לעבור יועץ משפטי יחד עם חשב, יחד עם בעל תפקיד נוסף, בין אם זה מול אגף תקציבים, בין אם זה מול החשב הכללי, בין אם זה מול נציבות שירות המדינה. ורוב הזמן הטרוניות של השרים יושבות על הדברים האלה. אגב, כולם התנפלו אתמול על השר בן גביר, שהוא יצא ליועצת המשפטית לממשלה, והוא סיפר איך הוא שם את הבקשה שלו בשמונה בבוקר ביום שבת, ועד לשעת הערב הוא לא קיבל תשובה. אני חייבת להגיד שאם ככה מנסים להשתיק כל מיני קולות וכל מיני רעשים, אני בליבי שאלתי את עצמי, האם יכול להיות שמה שאנחנו רואים פה זה משהו באיזושהי התנהלות שלפעמים לא מוכנה ללכת בקצב שמצפים ממנה. אני לא חושבת שזה היה המקרה אתמול, אבל אני חושבת ששמעתי על הרבה מקרים כאלה, וגם רז מכיר את זה, שהדרג הביצועי רוצה לעשות משהו מהר מהר, והדרג המקצועי לוקח את הזמן, או כמו שאמר לי פעם אחד הרפרנטים הצעירים במחלקת ייעוץ וחקיקה, על מישהי שחיכינו לתוצר שלה, הוא אמר לי, היא עובדת מעט ולאט. הדבר הזה, כשהוא מצורף לתואר ייעוץ משפטי, מייצר אלרגיה בקרב מקבלי ההחלטות. זה לא בהכרח אומר שהרפורמה שצריך לעשות, הוא להפוך את המשרה הזאת למשרת אמון. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו על הסיטואציה של משרת אמון. בסופו של דבר, קודם כל אני כמובן העיד על עצמי, מצד אחד עבדתי כמעט 6 שנים כמנכ"לית משרד המשפטים, הייתה לי יועצת משפטית שירשתי אותה מקודמי, הוא בחר בה בזמנו, תחת השר נאמן אם אני לא טועה, ועבדתי איתה בהרמוניה מלאה. אני לא זוכרת, חוץ ממקרה אחד שבו היא ביקשה ממני לא לעשות משהו שבעיניה היה גבולי, אני לא זוכרת שלא נמצאו פתרונות לכל הדברים שהשרה ציפי לבני, או השרה שקד רוב הזמן, מכיוון שרוב הזמן עבדתי עם השרה שקד, ביקשה לעשות. לעתים היא אמרה שהדבר המסוים שאנחנו רוצות, צריך לעשות אותו אחרת, לא בדרך שחשבנו שאפשר לעשות את זה. את הסיטואציה הזאת של הידברות, אנחנו מכירים בהרבה מאוד משרדים. הפוזיציה של משרת אמון, היא פוזיציה שבהגדרה דורשת מידה של הזדהות עם השר, ואני חושבת שאנחנו כושלים בשלב המאוד מאוד בסיסי של הכשרת עובדי המדינה באופן כללי, וחינוכם למה שאני קוראת ממלכתיות, והוא ההכרה וההבנה שתפקידך הוא מצד אחד להיות בעל מקצוע מעולה, ומהצד השני להבין איך אתה רותם את יכולותיך וכישוריך לקידום מדיניות הממשלה. ושהדבר הזה שנקרא קידום מדיניות הממשלה, יש לו מנעד מאוד מאוד רחב. בתוך העולם הזה, אין צורך ביועץ משפטי, שהוא חברו של השר, או מכרו של השר, או האדם ששר מרגיש שיותר נוח לו לעבוד איתו. אני חושבת שגם בתוך המגבלה של יועצים משפטיים, ואני חולקת על רז בעניין הזה, כלומר אפשר להגיד מהבוקר עד הערב, היועץ המשפטי מתוך השירות הציבורי יהיה תמיד מיומן יותר ומכיר יותר, יכול להיות, ועדיין יכולים להיות מצבים שבהם שר יעדיף, שר ומנכ״ל יעדיפו למנות בהליך מכרזי אדם שאינו מתוך השירות הציבורי, והם יאמינו שהאדם הזה יהיה מסוגל להביא להם ערך, תוך כדי שענות על הידע שהתקבר בתוך מחלקה משפטית מקצועית. אני כן חושבת שמצב שבו שרים יתחלפו ואיתם ילכו היועצים המשפטיים, בגלל שהם משרות אמון, או מצב שבו היועץ המשפטי יתפס כמי שתפקידו לראות אך ורק את האינטרס של השר, ובמידה פחותה בצורה משמעותית, גם את המושג הארטילאי הזה שנקרא אינטרס ציבורי או שיקולים רחבים יותר, הדבר הזה יכול להכשיל, וכתב מישהו בצ'אט, אז מה הבעיה
אפשר יהיה לעתור כל הזמן לבית משפט, אבל אנחנו הרי לא רוצים להפוך את בית המשפט לזה שמנהל את הממשלה, לזה שמתקן כל הזמן את הטעויות של השרים. אז אנחנו פה בעצם מייצרים איזשהו מנגנון שבו אנחנו ניכנס לסוג מסוים של כאוס. גם אני כמו רז חושבת, אני אומרת את זה בתור מי שישבה גם במכרזים וגם בוועדות איתור, וגם שם וגם פה, אני לא זוכרת שיצאתי מהחדר בלי המועמד שחשבתי שהוא המקצועי ביותר, ואגב, המועמדים שהם היו בוועדות איתור היו צריכים לקבל אישורים של השרים, כך שמי שעלו מתוך ועדות האיתור גם זכו לרוח גבית של הבנים של השרה לבני, בן של השרה שקד, וגם כשיצאנו מתוך חדרי מכרזים, גם אם הייתי לבד, כל בודד, כמו שרז תיאר את זה, עדיין אפשר היה לשכנע, להעדיף מועמד שהיה טוב בעיניי, מכיוון שהוא שיקף את הצרכים שאני חשבתי שהם הנכונים באותה תקופה. אני רוצה רגע להגיד שלהתעלם בסוגיית המשילות, אנחנו בשתי דקות. אני יודעת, אני רואה, יובל. אני מנסה בתור אישה גם לקרוא את השאלות בצ'אט וגם לנסות להמשיך לדבר. אני חושבת שמדברים על המושג משילות, אני לא ראיתי 100,000 איש יוצאים לרחובות בגלל שלא נבחר מנכ״ל מומחה למשרד החינוך. הדבר הזה משום מה לא מעניין אותנו. הדברים האלה בעיניי, אני אומרת את זה שוב, מבלי לפגוע באף אדם ספציפי, יש אנשים מצוינים בהרבה מקומות, שהם לאו דווקא בעלי מומחיות מיוחדת או היכרות מיוחדת עם התחום שאליו הם הגיעו. ועדיין אני חושבת שציבורית, סוגיית המשילות שיורדת עד לשאלה איך משרת אותנו הייעוץ המשפטי לממשלה במשרדים, אני עושה פה הבחנה אל מול היועץ המשפטי לממשלה, היא שאלה שמתכתבת עם איכות המינויים. ואת הדבר הזה, את הדיון הזה, אנחנו לא מקיימים. ואת התיקון שצריך לעשות, אני אומרת את זה באהבה לרז, רז שימש כמשנה מנהל, אבל הוא עשה את זה עם כובע נוסף, ולכן לא היה לו את הזמן להתעסק באמת בניהול היומיומי של מערך הייעוץ המשפטי לממשלה. והדבר הזה דורש חד משמעית משרה מלאה. אחד התיקונים הגדולים שצריך לעשות, זה להכשיר את האנשים שנכנסים לתפקידים האלה, של רפרנטים בתחום הייעוץ המשפטי לממשלה, להסביר להם מה זה מדיניות ממשלתית, מה זה ממלכתיות, מה זה אתיקה של משרי ציבור, איך צריכה להיראות מערכת יחסים עם שר, עם מנכ״ל, עם העמיתים האחרים שלו, מה זה לוחות זמנים, מה זה לתקוע מקלות בגלגלים, סתם בגלל שאתה דחיין ואתה לא מטפל בדברים שאתה אמור לטפל בהם. ואני חושבת שאם אנחנו נראה את הדברים גם בפרספקטיבה הרחבה הזאת, אנחנו מכל הדברים שהרפורמה הזאת רוצה לתקן, זה הדבר הפשוט ביותר והמיידי ביותר שאפשר לתקן. תודה רבה. דברים אותי יהיו מעט, ותודה על הכנות ועל היושר ועל היושרה שלך, של רז, של כולם. אנחנו נעבור עכשיו לדובר שגם הוא היושרה והיושר שלו לא מוטלים בספק, דוד, חוקר בפורום קהלת. דוד, אתה איתנו? כן. רגע, קדימה. תודה רבה על ההזמנה, תודה רבה לכולכם. אני מאוד שמח על ההזדמנות לדבר בפני סטודנטים למשפטים, זה באמת מאפשר לנו לנהל שיח ברמה קצת יותר גבוהה ממה שאולי חלקנו רגילים לפעמים בכלי התקשורת בשתי דקות נטו. ובאמת אני רוצה לנצל את זה, ולהתחיל אולי בבסיס, כי אנחנו דיברנו על כל מיני סוגיות. אני רק רוצה להגיד לך שיש לך פה, לפי זה שלנו, לפחות 250 איש שאינם סטודנטים למשפטים, ולמרות זאת הם רוצים ללמוד לעומק. אז קודם, אז בסדר גמור, אז נתחיל אולי בבסיס לדקה, ברשותכם, כי אני חושב שזה מאוד חשוב כדי למסגר בעצם את הדברים החשובים ששמענו גם מרז וגם מהם. בדמוקרטיה, באופן כללי, יש רק שני מקורות לנורמות. ואני אגיד את זה בשפה יותר פשוטה, אולי לחלק מהמאזינים שלנו, אם הם לא סטודנטים למשפטים. כללים שחלים עלינו יכולים לנבוע רק משני מוסדות בדמוקרטיה. מבית המחוקקים, כאשר הם מחוקקים או מסמיכים את הממשלה להתקין תקנות או לפעול פעולות כאלה ואחרות, ומבית המשפט, כאשר הוא פוסק, הוא יוצר בעצם כלל שמחייב אותנו, בין אם זה בהלכה או אפילו במקרה מסוים ספציפי. כלומר,
מצב חוקי מחייב יכול לנבוע בדמוקרטיה אך ורק למעשה מבית המחוקקים או מבית המשפט. ישראל היא בעצם יצור חריג, היהודים תמיד אוהבים להיות מיוחדים, גם כאן נמצאנו איזה משהו מיוחד משלנו. בישראל למעשה היועץ המשפטי לממשלה כמוסד, כן, צריך לחשוב על היועץ לא כאדם. הרבה פעמים אני שומע ביקורת מאוד אישית, כזו או אחרת, על יועץ כזה, יועץ אחר. אני חושב שבאופן אישי, הדברים הללו הרבה פעמים הם לא אגונים, או מופרזים, או נוגעים לגופו של אדם. אני חושב שהבעיות הגדולות בישראל הן לא בעיות אישיות. אני חושב שהבעיות הגדולות שלנו הן בעיות מבניות. יש לנו בעיה בכללי המשחק. אם אנחנו מסתכלים על היועץ המשפטי כמוסד במדינה, המוסד הזה הפך להיות מוסד שמייצר נורמות באופן עצמאי. מוסד לא נבחר, מוסד שפועל בלי חוק מסמיך, אף אחד לא יסמיך את היועץ המשפטי לממשלה לפעול את הפעולות הללו, אף על פי כן הוא יוצר נורמות שמחייבות הרבה פעמים אזרחים בסוגיות שונות, ואפילו מחייב את הממשלה עצמה. עכשיו בואו ננסה לפרוט את זה לפרוטות, ולהבין במה מדובר. למעשה אין למבנה הזה שבו היועץ המשפטי, הבל פיו הוא החוק, אין לדבר הזה למעשה מקבילה במערב. ואנחנו אוהבים ככה, הרבה פעמים בשיח להיכנס לכל מיני דקויות, מכרזים, לא מכרזים, צניות משפטית, אמר עורך דין נזרי, לא צניות משפטית, אנחנו שוכחים את הבסיס, אנחנו חריגים בכל הדמוקרטיות המערביות, במובן הזה שהמוסד, היועץ המשפטי, מייצר נורמות. ובואו נדגים את זה. היות שבישראל עילת הסבירות התפתחה מאוד, למעשה בכל סוגיה וסוגיה, היועץ המשפטי יכול להיכנס, ולומר, העניין הזה בעיניי הוא לא סביר, כלומר, הוא לא חוקי ואסור לכם לעשות את הדבר הזה. כלומר, דבר שלא מופיע בחוק, אין לו הגדרות, אין לו דבר, אמר רז בצדק, העניין הזה הוא לא מתמטיקה, בהחלט נכון. ובוא נראה לדוגמה, לפני שתי ממשלות, זה נשמע להרבה זמן, אבל בישראל זה לא הרבה זמן, הממשלה התכנסה ורצתה להעלות ארצה קבוצה מסוימת מבין הממתינים באתיופיה. חברים בקבוצת הפלשמורה. היועץ המשפטי לממשלה דאז, דוקטור מנדלבליט, קבע שהדבר הזה לא אפשרי, היות שמדובר בממשלת מעבר. איפה כתוב שמדינת ישראל, המפעל הציוני המפואר של העם שלנו, היות שהוכרז תאריך בחירות, אנשים שממתינים לעלות ארצה, לא יכולים לעלות ארצה. אני לא, אמנם אני עורך דין ואני משתדל מאוד, אף פעם לא לדבר על דברים שאני לא קורא או מעמיק בהם, אני לא אוהב לשלוף מהמותן, ואכן התעמקתי בזמן אמת ועסקתי בסוגיה הזאת, לא מצאתי מקור חוקי לאיסור עלייה ארצה, כאשר מדובר בממשלת מעבר, אני אפילו אומר בסוגריים למיטיבי לכת, עצם המונח ממשלת מעבר לא קיים בחוק הישראלי, כן? להפך, חוק יסוד הממשלה קובע שממשלה מכהנת מדין רציפות וכל סמכויותיה קנויות. פסיקות בית המשפט הגבילו את זה במקרים מסוימים, ואמרו כאשר מדובר בעניינים שניתן לדחות אותם, הם ברי דחייה וכדומה, אז אולי ראוי שהממשלה תשקול לא לעשות את זה. היועץ המשפטי הממשלה מתייצב לישיבת ממשלה במדינת ישראל, כן, ההחלטה הראשונה של הקונגרס הציוני הייתה להביא ארצה בקיבוץ גלויות את כל תפוצות ישראל. בא היועץ המשפטי לממשלה ואומר, חברים, היות שהוכרז כבר מועד בחירות, אתם לא יכולים לקבל החלטת ממשלה שמביאה אותם ארצה. עכשיו, אפשר בהחלט לדון במאוד יפה על זה שנדרש ייעוץ משפטי חזק על מנת למנוע שחיתות וכולי, אבל זה ללכת לכיוון הנוח. מי שעוקב באמת אחרי הפעילות הממשלתית, עוקב אחרי מה שקורה, יודע היטב היטב שביום יום החלטות רבות מאוד מסוכלות, הרבה פעמים באופן כמעט שרירותי, ולפעמים ממש מסיבות אידיאולוגיות גמורות. עכשיו, הדבר הזה איש לא יסמיך אותם לזה, והדבר הזה במובן העמוק ביותר, מפר את הסדר הדמוקרטי במדינת ישראל, במובן שהאזרחים לא יכולים לממש את המדיניות שלהם. אני אגלה לכם סוד, ממשלת ישראל, על אף קביעת היועץ המשפטי המפורשת שהדבר אסור, הייתה מניעה משפטית מוחלטת, הממשלה החליטה להמרות את פיו של היועץ המשפטי לממשלה, קיבלה את ההחלטה, ולא רק זה, התקיים טקס ממלכתי מכובד עם דגלים ושירים, כאשר הם הגיעו לנמל תעופה בן גוריון, כותרות שמחות בוויינט, על הגעתם ארצה. נפלו השמיים, שלטון החוק קרס, בוודאי שלא. היות שמדובר, כאמור, כמו שאמר עורך דן נזרי, לא במתמטיקה, מדובר בסבירות.
וכאשר כל דבר במדינת ישראל נבחן בעילת הסבירות, אנחנו מבינים שהמציאות הרבה יותר מורכבת והרבה יותר עדינה. ניקח דוגמה נוספת. באותה ישיבת ממשלה ממש, שבה התקבלה החלטת הפלשמורה, היה בסדר היום החלטה נוספת. החלטת הממשלה, בעקבות מספר פרשיות שהתפרסמו, להקים ועדת בדיקה ממשלתית לנעשה במחש. אינטרס אזרחי של כל אחד מאיתנו ללא קשר למחנה פוליטי, לדעת שמחש, הגוף שאמור לבחון עבירות פליליות שנערכות על ידי גורמי אכיפת חוק, לדוגמה המשטרה בעיקר, שעלינו לוודא כאזרחים, זה אינטרס של כולנו, שבהחלט מחש עושה את עבודתה, ושוטר שמשתמש בכוח מופרע, זה עניין של זכויות אדם, במובן הכי מילולי ובסיסי. היועץ המשפטי הממשלה בא ואומר, כאשר בואו נזכור כמוסד, הוא גם התובע הכללי במדינת ישראל. הוא בא והוא אומר, כתובע כללי, בכובעו השני כיועץ, מבחינת עילת הסבירות, היות שזו ממשלת מעבר, אני לא מאפשר לכם להקים ועדת בדיקה למחש. הדבר הזה כמובן הגיע גם לבית משפט, לא נעריך בסוגיה הזאת. האם יש איזשהו חוק שמסדיר את הדברים הללו? אנחנו יודעים באופן בסיסי, לאזרח מותר לעשות הכל, כל עוד אין חוק שאוסר עליו. אבל ביחד לגופי רשויות השלטון, המצב בדיוק הפוך. הם לא יכולים לעשות דבר בלי חוק מסמיך. עכשיו, דווקא אותם גורמים ששלטון החוק בגרונה, מעולם לא דאגו להסמיך את עצמם בחוק לפעול את הפעולות הללו. עכשיו בואו ננסה לגלול את הסיפור מעט לאחור בשתי דקות. איך הדבר הזה בכלל התחיל שמישהו מעלה בדעתו שאנחנו לא חיים בשלטון חוק, כלומר שלטון החוקים, אלא בשלטונם של אנשים. משל היינו במצב של לואי ה-14, די בחוות דעתו של הומו ספיאנס כלשהו, זה לא משנה מה תפקידו, הוא יכול להיות ראש ממשלה, יכול להיות, די בהבל פיו של אדם ללא מקור חוקי, כדי לקבוע שזו הנורמה המחייבת. מניין הגיע הרעיון הזה? בהחלט, במבט השוואתי בינלאומי, מדובר ברעיון חריג בכל קנה מידה. המקור של הרעיון הזה למעשה, הגיע לאחר מחלוקת מסוימת שהייתה בשנות ה-60 בממשלה. הייתה מחלוקת ביחס בדיוק לשאלת סמכות היועץ. לכן הוקמה ועדה מיוחדת, ועדת הגרנט. ועדת הגרנט קובעת בשנת 62, במפורש, שאכן באופן כללי הסדר הטוב מחייב שהממשלה תראה בחוות הדעת של היועץ את הדין המחייב מבחינתה. בהחלט רוב הפעמים, בוודאי שהיועץ מנחה כראוי ומצביע באצבעו ואומר, ראו, הנה כאן החוק, דעו לכם, אתם מחויבים לחוק. אבל בכל עניין ספציפי, בוודאי שהממשלה היא זו שמוסמכת, כאחריות עליה, לפעול כראות עיניה. אם מדובר חס ושלום בעניינים פליליים, גורמי האכיפה הפליליים ימשיכו לעבוד כרגיל, אין לזה שום קשר לסוגיה הפלילית, ואם מדובר בשאלות מנהליות, הדלת פתוחה לכל אדם שחושב שהוא נפגע מההחלטות הללו לפנות לבית המשפט. כך זה קורה בכל דמוקרטיה מערבית. אנחנו לא חייבים להיות חריגים בדבר הזה. עכשיו, אם ננסה רגע לפרוט לפרוטות בעצם איך הדבר הזה ישתבש, נבחין שפסק הדין הראשון בבית המשפט העליון שיוצר מעמד ייחודי ליועץ, הוא פסק דין דרעי פנחסי המפורסם, לא ניכנס לפרטיו, אבל הנשיא בדימוס ברק מצטט שם את ועדת הגרנט, בדיוק הפוך ממה שנקבע שם. כלומר, יש כאן פייק הלכה משפטית. ברק אומר שוועדת הגרנט מחייבת, יוצרת מעמד מחייב לחוות דעתו של היועץ. העניין הזה הוא ידוע בתחום האקדמיה המשפטית, מדובר באחת הפרסות הגדולות ביותר, הציבור הרחב לדעתי לא נחשף לזה מספיק, אבל בהחלט מדובר בדבר משונה ביותר של יצירת פייק מצב משפטי בדיעבד. עד כדי כך הדברים שברעיון שקיים בן אוליאל ויובל יועז עם הנשיא בדימוס ברק, ממש לפני מספר שנים, הם שואלים אותו ממש על הנקודה הזאת, איך ייתכן שאתה מצטט בדיעבד את דוח ועדת הגרנט שאומר בדיוק הפוך. אז ברק אומר כך ואני מצטט, אני לא יודע, אומר ברק, מדוע הגרנט היה צריך לקבוע כפי שקבע, ולא לומר את מה שאני אמרתי אחר כך. נו, בסדר. עכשיו, צריך לומר את הדברים בצורה ברורה. ואת הדברים הללו גם כותב אפילו יצחק זמיר בספרו, בצורה מפורשת, למרות שעכשיו בוועדת חוקה הוא אמר אחרת. ליועץ המשפטי לממשלה יש סמכות לעשות דבר אחד, להצביע באצבעו על מקור חוקי, ולומר לממשלה, זה החוק. הוא גם יכול, כמו שעושה כל עורך דין עבור כל לקוח, לנהל סיכונים, לומר לו, דע לך,
בעיניי, אם תעשה פעולה מסוימת, אתה תפסיד בבית משפט. וזה סיכון, סיכון משמעותי מאוד. רוב הפעמים הרי, כל לקוח, אני גם, חוץ מעיסוקי בקהלת, אני גם עורך דין עם פרקטיקה פרטית, רוב הלקוחות לא מחפשים את הבלגן הזה. כך גם בוודאי ממשלות. כאשר הסיכון על נבחר ציבור הוא הרבה פעמים, מבחינת המוניטין שלו הוא הרבה יותר גבוה. אבל לא יכול להיות מצב בדמוקרטיה של פיצול בין אחריות לסמכות. הרשות המבצעת היא אחת, ורק היא מקבלת את ההחלטות. עכשיו, לגבי, מה בעצם, אולי נאמר פה איזושהי הערת סוגריים, גם רז וגם אמי דיברו הרבה על עניין של משרות אמון. קודם כל, הצעת משרות אמון בכלל לא על השולחן כרגע. אין שום הצעת משרות אמון כרגע על שולחן הכנסת, פשוט אין. לכן, קשה קצת להתייחס למשהו שעוד לא עוצב או התגבש. אני באופן אישי, עמדתי האישית, אני בהחלט חושב, שאם אנחנו הופכים את היועץ המשפטי לממשלה למודל בריטי, כן, בבריטניה, רוב הישראלים, לצערי בבתי הספר, ואני לא יודע מה קורה בקריית אונו, אבל ברוב הפקולטות למשפטים, לא מספיק חושפים את הסטודנטים לאיך נראים החיים המשפטיים במדינות אחרות. לא מספיק, אני, לטעמי היה אפשר לשפר את החשיפה הזו. בבריטניה, לדוגמה, מי שעכשיו היועץ המשפטית, ויקטוריה פרנטיס, חברת מפלגה, של המפלגה השמרנית, תפקידה הקודם היא הייתה שרת העבודה בממשלה הבריטית, היועצת המשפטית הקודמת הייתה סואלה ברוורמן, היום היא שרת הפנים, מדובר בגורם פוליטי מלא מלא, שמשמש כשר בממשלה. אם אנחנו עוברים למודל הבריטי, שבו היועץ המשפטי לממשלה הוא גורם פוליטי, הוא אפילו בעיני יכול להיות שר בממשלה, ממילא הוא יושב ברוב ישיבות הממשלה, שיהיה שר, אני בהחלט תומך בזה, ואז ממילא גם קל יותר לפטר אותו אם הוא לא מייצג את עמדת הממשלה. ואז גם המשרות של יועצים משרדיים, אם הם כפופים ליועץ משפטי לממשלה, שהוא במודל בריטי, אז אני לא צריך שהשר המשרדי בהכרח יהיה משרת אמון, כי הוא כפוף ליועץ כללי, שהוא משרת אמון פוליטית מלא מלא. אז בהחלט יש פה מודלים שונים אפשריים, אני אישית חושב שכרגע ההצעה שהיא על שולחן, כרגע בסך הכל, היא מבהירה מצב משפטי. היום ההצעה על שולחן קובעת שלא די בהבל פיו של יועץ משפטי כדי לקבוע מהו החוק. אנחנו לא דקה אחרונה. אנחנו לא בשום משטר מלוכני. אני רוצה להתייחס בדקה האחרונה לכמה הערות. אתם לא עוד הזדמנות, אל תדאג. כן, בסדר, אני מנצל את ה-60 שניות שלי. אמר רז ואמרה אמי, שבעצם במצב אידיאלי, אולי לא היינו צריכים את הרפורמה, אם כלשונו של רז, אם הייתה לנו צניעות משפטית, או כמו שאמי אומרת, אם הייתה לנו הכשרה יותר ראויה לממלכתיות בקרב עובדי הציבור, אבל לא כך מעצבים כללי משחק. השאלה, מה קורה אם זה לא המצב? אני חס וחלילה לא רוצה להזכיר זיכרונות כואבים, אבל היו במשרד המשפטים אנשים שיצאו לתקשורת, וכינו את רז, נחש צפע ארסי שמפזר רעל, כי הוא לא הסכים איתם בעמדה משפטית. עכשיו, ואמרה אמי שאפשר לפטר כל אחד, אני רק רוצה להזכיר, את אמי עצמה, השר אוחנה ניסה לפטר, והוא לא הצליח, לפחות לא הצליח למשך זמן ממושך. אני רק רוצה לומר, אתה טוען, הוא לא הצליח למנות את המנכ״ל הבא שהוא רצה למנות. אותי, אוקיי. ברגע שהוא אמר לי ללכת, הלכתי. אז אתה לוקח את הדיון, אתה מסית אותו מאוד. אני לא מסית, אני רק רוצה לומר, אני רק רוצה לומר, אנחנו מעצבים כללי משחק כאשר הדברים לא עובדים. ובהחלט הדברים לא עובדים. ואנחנו רואים את זה כמעט מדי יום בעבודת הממשלה. תודה דוד. אנחנו נעשה סבב, אני גם אשאל שאלות. אני אשמח מכל אחד מכם, דוד, אתה בכל זאת, איזה סכנות אתה רואה בהצעה הנוכחית? שהייעוץ יהיה לא אובליגטורי, בסדר? אני רק אגיד לסטודנטים, הנושא היום הוא יועץ משפטי, פסקת ההתגברות זה הוובינר הבא, אבל אני אבקש, אני עכשיו אתן זמן לשלושת העמיתים שלי, אני מכם ממש דורש להיות בקצרה, ואז גם נעבור לשאלות בלתי פוסקות, כאילו שיש פה זה, קדימה חברים. אלעד את הראשון, עמיחי והלאה. אוקיי, תודה. אז אני אקצר, אולי ניתן יותר מקום לשאלות של הצ'אט, של חברים מהקהל, אבל בכל זאת, מאחר שאחת המטרות שלנו כאן היא
גם ללמוד ולהבין ולמשש את הדברים, אז אני קצת מרגיש שעבור חלק גדול מהנוכחים, אנחנו קצת בשיח של סיסמאות, במובן של יחסים בין היועץ המשפטי לשר, אז הייתי מבקש אולי רז ממך, בתור הניסיון שיש לך, אם אתה יכול ככה קצת לתת לנו דוגמאות שינחיתו את, את הדיון, למצבים שבהם נתקלת ביועץ משפטי שלא מילא את תפקידו כמו שצריך, ואולי גם על מצב הפוך, שבו לשר היה מאוד נוח שיש יועץ משפטי כזה, ואז אתה יכול ללכת על כל מיני רעיונות, כי אתה יודע שיש מי שיתקע את זה, ויש מי שיש מי שיעצור את זה, אז נוח לך ללכת למקום הזה. בהחלט, אמרתי פעם שיש לי שתי הרצאות מן השרוול. רז, אנחנו נאסוף את השאלות שתוכל לענות בצורה מסודרת ולברור. כן, גם בקצרה והלאה גם בקצרה. תודה. תודה לכולכם, באמת מאוד מעניין. יש לי שאלה לדוד ושאלה אולי אמי או רז. השאלה לדוד היא, אתה דיברת בעצם על היועץ המשפטי לממשלה, והשאלה היא האם אין מקום להפריד בין, גם לשיטתך אני אומר, בין היועץ המשפטי למשרד, שזה מי שמעורב ביום יום וצריך להיות מחייב. עכשיו, זה שהממשלה במליאתה אולי יכולה להתגבר על היועץ המשפטי לממשלה, ואז צריך לדון בשאלת הייצוג, ובהחלטה מפורשת ובצורה גלויה, יכול להיות, לא יודע, זה אפשר לדון. אבל ברור אני שואל, האם לא צריך להפריד פה בין הרמות השונות של הייעוץ, שכשמגיעים למעלה, אז יכול להיות שיש מקום לסטייה, וגם מכיוון מהשאלת הראשונות שאלתי מבחינת השחיתות והשאלות האלה. אמי ואולי לרז, יש, הרי מה קורה עם היועץ המשפטי, אולי להמשיך את הטיעון של דוד, מה קורה אם היועץ המשפטי אומר משהו שהוא באמת חורג מהסמכות? הרי הטענה בית המשפט תהיה עתירה ואז בית המשפט יכול לזה, היא לא באמת אמיתית. ברוב המקרים לא יעתרו, אנחנו גם לא רוצים שיעתרו. אז מה המנגנון במקרה שיש כן מחלוקת? בהנחה שאנחנו לא רוצים שכל דבר יגיע ויהיה כל מיני עותרי פרוקסי כאלה לבית המשפט כדי לאתגר את החוות דעת. הלאה, את שומעת? היא שומעת, אבל אנחנו לא שומעים אותך. לא, אנחנו לא, תנסי. אני אקרא כמה שאלות, יש פה לא מעט. שאלה לאמי, יש פה שאלות שחוזרות. האם את לא רואה, את כמה חריג, את אמרת שיש מקרים שיועצים משפטיים התפטרו, פוטרו, עד כמה חריג זה היה, לעומת זה שאנשים שלא באו, או אנשים שבאו מחוץ למערכת, עכשיו אני קורא את כל השאלה, עד כמה זה היה חריג, וראינו את זה בימי יוחנן, ראינו את זה בימים אחרים, כותבים כאן, שבסוף המערכת היא זו שקובעת, ומי שבוגר המשרד בסלח הדין, מגיע לייעוץ משפטי בכל מיני משרדים אחרים, האם זה טוב, האם זה לא טוב, איך את זה אפשר למנות. שאלה, האם אתה רואה, שאלה לאמי, סליחה, זה לרז, האם אתה רואה את החוק הרס לדמוקרטיה? שאלה נוספת, אם היועמ"ש הוא עורך דין של השר, ממה היא נפשך? אם השר לא יקבל את חוות הדעת, הוא יפסיד מול בגץ, ובמילה אחריות היא עליו בלבד. ומעידך, אם ליועמ"ש אין ודאות לגבי פסיקה והחלטה כזו או אחרת, ולא אמורה להיות ודאות, הרי שתפקידו הוא טובת הלקוח. אני מדלג על זה, ושאלה לאמי פלמור, עוד פעם, כמה דוגמאות יש לעורכי דין שמגיעים בחוץ, כשהיא אומרת שחלק גדול מהטענות כלפי היום משהו הן חוסר מקצועיות, כמה באמת זה חוסר מקצועיות, וכמה בעצם זה תולדה של חוסר מוטיבציה, או אידיאולוגיה נגדית, או אחר מקלות בגלגלים. ויש פה שאלה כללית, למה אנחנו סומכים לדוד פטר, שהוא אמר, אם תהיה בעיה אנחנו נפנה לבית המשפט העליון, איך אתה יכול לסמוך על בית המשפט העליון? כל אדם זה דניאל שמואלי כותב, כל אדם בגילי שגדל על התנתקות, מבין שבית המשפט העליון נכשל. אז איך אתה פתאום עכשיו מטיל את כל החובה מהיועמ"שים לבית המשפט העליון?
שאלה יפה. איך אפשר לסמוך על זה שלאנשי מקצוע לא יהיה אג'נדות? ושאלה, ושתי שאלות שזה האחרונות, לדוד, האם הגבלה של סמכות היועץ לזכויות אדם ולא לעניינים מסוימים, תיתן מענה לחרדת הביצוע של ממשלות ישראל ותשתיק את טענת המשילות? וגם שהערה לה ללא מקור חוקי, אז אנחנו נחזיר את זה עכשיו אליכם חברים, כלומר אני קורא, נתחיל הפוך הפעם, דוד, ואני אשמח, שוב, בגלל שאנחנו בשיח מורכב ולא רוצים לגלוש לבליסטראות הרגילות שאנחנו זורקים אחד על השני, מה אתה לא אוהב ברפורמה הנוכחית? אתה יכול גם לצאת מתחום היועץ המשפטי, רז האמת אמר, ואמי גם אתם, האמת שכולכם, מה אתם אוהב? אני אשאל ככה, מי שמסומן כתומך, אני אשמח שיגיד מה הוא מתנגד, ומי שמסומן כמתנגד, שיגיד במה הוא תומך. אני מצטער שכל אחד 5 דקות ונעשה עוד סבב, בסדר? אז לגבי מה שאני לא אוהב ברפורמה שמתגבשת, אני אישית הייתי מעדיף שיטה אחרת לבחירת שופטים. אני קצת חורק כרגע מסוגיית היועמ"ש ברשותך ל-30 שניות. אני באופן כללי הייתי מעדיף בחירה בכנסת, אישור בכנסת של מועמד שמציעה הרשות המבצעת, כאשר אני אפילו הייתי באופן אישי, עמדתי האישית שהיא טובה כמו עמדת כל אדם אחר, אין איזה סוגיה להיותי משפטן או לא משפטן, סוגיה נורמטיבית של כללי משחק. אני הייתי מעדיף גם בחירות חשאיות שהיו מחלישות את המשמעת הקואליציונית ובאמת מייצרות לגיטימציה רחבה בפרלמנט לבחירת מועמד לערכאה עליונה. מדינת ישראל חריגה, אין אף דמוקרטיה אחרת בעולם שבה יש וטו לשופטים מכהנים לערכאה חוקתית עליונה. עכשיו, דוד, אתה עקפת אותי, אתה מחוקם, עקפת אותי מימין. אני דווקא אשמח לשמוע מהצד השני דברים שלא מוצאים בעיניך, אני מניח שיש. אז אני בהחלט מציין, אני חושב, זה בהחלט משהו שלא מצא חן בעיניי בהצעה. אני מבין, אבל השאלה נגיד, הקצב, הדיונים, כל החבילה... אני אגיד לך משהו, אני לא משתתף במשחק הזה של למצוא משהו שבו אני מסכים עם מחנה מסוים. אני, יש לי ביקורת מסוימת על ההצעה, בעיניי, באופן אישי, אני חושב שההצעה מתונה מדי, ברוב רכיביה. אני חושב שהדרך הנכונה היא קצת דומה למה שביטא, לדוגמה, פרופסור פודוקסיק, למי שקצת עוקב אחרי הדיונים בוועדה. אני חושב שאנחנו שיטת משפט בריטית, וזה שעשינו סטייה קצרה בדרך, שיצרה הרבה מאוד אנומליות, זה משהו שצריך לתקן, ולא לעשות טלאי על טלאי על טלאי. אבל בסדר, זו ביקורת עקרונית שלי. לגבי שאלות שהצפת מהקהל ומחלק מהמשתתפים פה, וגם עמיחי שאל אותי, בהחלט אני חושב שיש הבחנה בין היועץ המשרדי ליועץ המשפטי לממשלה. ולכן גם אמרתי בדבריי הקודמים, אם היועץ המשפטי לממשלה הוא בשיטה בריטית, כלומר הוא שר בממשלה, או לפחות משרת אמון חזקה חזקה, במובן הזה שבשיחת טלפון אני מפטר אותו, בהחלט אני חושב שאפשר לחיות עם מודל של יועצים משפטיים, עובדי מדינה, בשורות משרד המשפטים, כאשר הם כפופים לאותו יועץ משפטי בכיר, שהוא משרת אמון מלאה, או תפקיד פוליטי כמו שר במינוי בממשלה. היות שאנחנו כרגע בלי הצעה כזאת על השולחן, אנחנו מסתכלים על הצעה אחרת, הצעה אחרת רוחבית, שלא רוצה לזעזע את הספינה, לא רוצה לשנות כרגע הכל, ואנחנו כרגע, הצעה של השולחן בסך הכל עוסקת במשקל המשפטי של דף A4 שמדפיס יועץ משפטי. האם זה שווה ערך לחוק במדינת ישראל? ההצעה שהיום נידונה כרגע, בימים אלו נידונה בוועדת חוקה, עונה על השאלה הזו, לא. לא די בהדפסת דף A4 על ידי יועץ משפטי, כדי להפוך את זה לחוק שמפורסם בספר החוקים של ישראל. עכשיו אני רוצה לומר פה משהו שעונה על יתר השאלות, אני חושב ביחד. לא שמים לב שליועץ המשפטי לממשלה יש 4 כובעים ולא 3. בדרך כלל נוהגים לחשוב עליו בתור התובע הכללי, מייצג המדינה בערכאות והיועץ המשפטי לממשלה. אבל למעשה יש לו עוד כובע שנוצר בישראל, והכובע הזה הוא הפוסק או מייצר הנורמות בכל אירוע נקודתי. כלומר, אם לדוגמה, שר המשפטים לשעבר אמיר אוחנה רוצה למנות ממלא מקום לפרקליט המדינה, והוא בוחר אישה מסוימת לאחר מכן, אדם מסוים, בא אליו היועץ המשפטי ואומר לו, אתה לא יכול, מתחם הסבירות קובע, כלומר אני קובע כמוסד, אתה יכול למנות רק את למברגר, אף אחד אחר. באותו רגע,
שימו לב מבחינה אנליטית מה קורה. היועץ המשפטי קודם כל יושב בדין כשופט מנהלי, הוא קובע, מיישם את עילת הסבירות על מקרה מסוים, בלי זכות טיעון, בלי הליכים שמקובלים בכל ערכאה, הוא פוסק בדן יחיד, בעניין שלו עצמו, ולאחר מכן את אותו דין שנפסק, הוא מייעץ לממשלה ואומר, שימו לב, עילת הסבירות בעניין הזה מיושמת כך וכך. המבנה הזה שאנחנו מדלגים עליו, מבחינה אנליטית, מה שקורה כאן, הוא אנומליה מוחלטת והוא מופרך לחלוטין, ולא בכדי אין לו מקבילה בשום מקום בעולם. לכן, אני לא סומך למי ששאל על בית המשפט העליון. בית המשפט בדמוקרטיה הוא הגורם שמיישם דין במקרה ספציפי. הוא האינסטנציה שמוסמכת בחוק יסוד השפיטה. לכן זה לא עניין של לסמוך לא לסמוך, אין לנו מישהו אחר. ולכן, בהחלט, אני חושב שיש בעיה באמון הציבור, וחלק מהמנגנון של בחירת שופטים ישפר את זה. ולכן, אני גם מסיים במשפט אחרון. מישהו שאל איך אפשר לסמוך שליועצים לא יהיו אג'נדות. אין דבר כזה. לכולם יש אג'נדות, וזה לא דבר רע. אנחנו עם הערכים, עם תפיסות העולם שלנו, אלו לא דברים רעים. אלו דברים מצוינים, ואם אנחנו מסתירים אותם, זה מחול של תחפושות. זה לא דבר טוב. להפך, אני מבקש לחשוב ביחד כחברה על כללי משחק שבהם תפיסות העולם הללו בעצם יוכלו לעבוד יחד כגלגלי שיניים על מנת לקדם מדיניות שנקבעת במנגנון הכרעה מוסכם ודמוקרטי. אבל אתה נותן כוח לעליון, זה מעניין. טוב, אני חייב גם, אני התאפקתי ולא אמרתי כלום, אז אני רק אגיד שמכל התחפושות אני ריאליסט במשפט, אבל הפורמליזם יש לו הרבה חוכמה בעניין של האמון. אחת הבעיות הגדולות של אהרון ברק, שהוא בא, הפרופסור שלימד אותנו ריאליזם, ולא בטוח שזה היה נכון. התחפושות האלה, שאתה קורא להן תחפושות, הן מאוד רלוונטיות לרכישת אמון, אבל זה כבר יהיה דיון אחר. אני עובר עכשיו להלאה שרצתה להוסיף, ואז אמי והלאה איתנו, נכון? שומעים אותך כן, כבר? שומעים אותי עכשיו? כן, את. כן, ערב טוב לכולם, ישר, תודה. אחרייך ישר, רז, אמי ורז. כן, אני חושבת שמאוד חשוב להדגיש פה, ולא צריך לשכוח, שחלק מהדיון הערב זה בקונטקסט של תוכנית כוללת. ואנחנו לא יכולים להתייחס רק לנקודה הזו של היועצים המשפטיים, בהתעלם מהמכלול שמוצע פה, בתוכנית של לוין. עכשיו, השאלה שלי או התהייה שלי, גם לאמי וגם לרז וגם לדוד, אם הבלמים, האקס אנטה, הלפני, רוצים לבטל אותם במשרות אימון, ואני מתחברת לדוגמה שאמי פה סיפרה, לגבי מה שקרה אתמול עם האטימת בית. שיש פה, שיש לנו, המדינה, יש שטחים כבושים, יש משרד הביטחון, יש המון החלטות שקשורות לדברים ביצועיים בשטח, שקשורים גם למשפט בינלאומי, שקשורים לזכויות של מיעוטים, שזה מאוד מאוד חשוב שיהיה גורם מקצועי, משפטי, שייתן חוות דעת. עכשיו, אני לא חושבת שלהציג את זה כאילו אין מעליו, קודם כל, המצב עד היום שהיועץ המשפטי לממשלה הוא הרכאת הערעור, וגם יש את בגץ, אבל גם אם רוצים לקצץ את בגץ, גם אין גם התגברות, גם אין סבירות, וגם יועצים משפטיים הם משרת אמון, אז איפה הבלמים? הבלמים האקס אנטה אין, חסמים פוסט, אקס פוסט גם אין. אז אנחנו נותרים עם מה? אנחנו נותרים עם בעצם שליטה טוטלית, של הרשות המבצעת, ואין שום חסמים עליה, וזה מאוד בעייתי. מאוד בעייתי. תודה, אלה, אנחנו נחזור, ניתנו לדוד להגיב לזה, אם יישאר לנו קצת זמן. הוא דווקא אמר, אני רק אומר, אולי בקשר שזה, הוא אומר, אנחנו נסמוך על העליון, זאת אומרת, יהיה לך אקספוסט יהיה לך הבית משפט, אני עובר להם, סליחה על זה שאני חותך. אבל הם מבטלים את הסבירות וההתגברות, יובל רוצים, אז מה נשאר בית המשפט העליון, מה יעשה? לגבי סבירות נדבר ביום חמישי, אני חושב עדיין. אוקיי. בדיוק, יש הרבה דברים. אמי, בבקשה, סליחה. בדיוק. טוב, אני אנסה לדבר במהירות, כי כל כך הרבה דברים עלו. אני חוזרת ואומרת למי שצופה בנו, יש פה ערבוב בין אלף נושאים, והערבוב הזה הוא לא לטובת השיחה. השיחה הזאת היא לא על היועץ המשפטי לממשלה. הוא מדבר על תפיסת ההפעלה של הממשלה, בדרג נמוך יותר, אני מתעקשת לשים את הזרקור על המקום הזה. אני אענה לכל מיני שאלות שנשאלו לא בהכרח בסדר, אני כתבתי אותם לעצמי. שאלו אותי לגבי פיתורים אפשריים וכן הלאה, אני יכולה להגיד לכם שבאחד הימים התקשר שר ליכודי בכיר, שרת המשפטים, איילת שקד,
ושאל אותה האם היא מוכנה להלוות לו את המנכ"לית שלו, שלה, כי הוא רוצה להיפרד מהיועצת המשפטית למשרדו, והמנכ"ל שלו לא בא לו לעשות את זה, זה לא כיף לו, אז אולי אני מוכנה, כי הוא שמע שאני מוכנה, עשיתי דברים כאלה, לאו דווקא עם יועצים משפטיים, האם אני מוכנה לנהל שיחת משוב עם אותה יועצת משפטית, ולשכנע אותה לפרוש, בועחה, לקדם הליך פיטורין. אז זה סיפור קטן, והסיפור הזה הוא לא מקרי, מכיוון שאני אמשיך להתעקש על הדבר הזה, הרבה מהבעיות יכולות להיפטר ביום-יום, הן לא גדולות כמו שהן מתוארות, הן קשורות גם למערכת היחסים, אני לא זוכרת מי שאל אותה, אולי המיכאי, שלפעמים השר נוח לו שמישהו, הוא יכול להיות אבואלי, אבל מה לעשות, יש איזה נודניק שאמר לו, לא, אי אפשר, כלומר, יש כבר איזושהי מורכבות במערכת היחסים הזאת, שהיא לאו דווקא כוח שיועץ משפטי לקח לעצמו, וגם אגב שאלות שמופיעות בצ'אט, יועץ משפטי לעולם אינו קובע מדיניות, נקודה. ולעיתים אומר אי אפשר, למשל כשמדברים על גירוש אנשים, הרבה אנשים לא מודעים לזה, שמדינת ישראל אולי הייתה מגרשת בשמחה, אבל כדי לגרש צריך שתהיה מדינה קולטת, צריכה להיות אזרחות אלטרנטיבית, והדבר הזה הוא לא תלוי באופן בלעדי במדינת ישראל, ולכן הוא לא תלוי באופן בלעדי ברצונו של, או באישורו של יועץ משפטי כזה או אחר. נשאלה שאלה גם, אגב, האם עורכי דין באמת מגיעים מבחוץ, האם רק אנשי סלח הדין מגיעים לכל התפקידים, ויש שאלה מקבילה על ההבדל המהותי בין הרפרנטים במשרדי האוצר לבין היועמ"שים, אז אני מזכירה לכם שפעם, כשלא כעסו רק על היועצים המשפטיים, שחקני הווטו הנוספים הסנועים היו אנשי אגף תקציבים, תאמינו לי, תאמינו לי, מעצבנים אפילו יותר, כי הם באים לחמש דקות, הם מתגאים בשטחיותם, ואומרים לך, לא רק שאומרים לך אי אפשר, הם באמת רוצים לקבוע מדיניות ולהחליט איזה רפורמות יקודמו כן או לא, ושרים רבים בוחרים בהם, לימים להיות המנכ"לים שלהם, כי הם חושבים שלהביא איש אגף תקציבים יקל עליהם בדיוני תקציב וייעל את עבודת המשרדים שלהם. אז בסוף גם יש את הפרגמטיות של שרים לא פעם, ולכן גם לא מעט שרים, כולל יריב לוין, שהוא היה יושב ראש הכנסת, והנה רק היום אנחנו מתמודדים עם חוות דעת של היועצת המשפטית לכנסת, הוא עצמו יכול היה לבחור מבין כל הטוב של המועמדים החיצוניים שהתמודדו על התפקיד החשוב הזה, והיו ביניהם מועמדים באמת מאוד מנוסים, והוא בחר מועמדת פנימית, את עורכת הדין סגית אפק. אז אנחנו רואים פה עולם שיש בו מורכבות באופן שבו באמת מופעל שיקול הדעת ומופעל הכוח דווקא על ידי השרים. אני הייתי רוצה, וזה כולם, ככה דוד התחיל עם זה, אני הייתי רוצה לראות ברפורמה הזאת יותר פיקוח של הכנסת על הממשלה. אני חושבת שאם אנחנו כבר מדברים על איזון מחדש בין הרשויות השונות, לי מאוד מפריע כשבראש ועדה בכנסת יושב חק מאותה מפלגה של השר, נגיד ליברמן שר אוצר, קושניר יו"ר ועדת כספים, ואז אין בכלל מתח, או בזמנו איילת שקד שרת משפטים, ניסן סלומיאנסקי יו"ר ועדת חוקה. אני חושבת שהדבר הזה מצד אחד משרת הרבה דברים לטובת האזרחים, הרמוניה בקידום חוקים או בקידום תהליכים, מצד שני הדבר הזה לא מאפשר לכנסת להיות באמת ביקורתית ולפקח על עבודת הממשלה, כשעדיין יושבים שם חברי קואליציה, אבל לא בהכרח האנשים הנוחים ביותר לשר בכל אחד מתחומיו. אז אני חושבת שאת התחום הזה בוודאי ובוודאי שצריך היה להסדיר. אני חושבת, ואני אומרת את זה בתור מי שהופיע בבית המשפט העליון, שיש קושי עצום בזה, שאלפי תיקים פליליים ואזרחים מתערבבים יחד עם תיקי בגץ. אני חושבת שאת הזכות לערעור ואת הזכות לחירויות הבסיסיות ביותר, זה אני אומרת בתור פקליטה פלילית לשעבר, הדבר הזה מייצר עומסים לא נורמליים על בית משפט עליון אחד, וצריך היה לחשוב מחדש על האופן שבו מתנהלים ערעורים לערכאות עליונות במדינת ישראל.
ומעבר לזה, ואני חושבת שזאת הייתה המטרה של השיחה הזאת, אני מכירה בזה, שגם אם אני לוקחת בחשבון הרבה מאוד שיח שלילי על מערכת המשפט, שקשה מאוד להתעלם ממנו, ומתוכו לזקק מה באמת הציבור לא אוהב, אני מכירה בזה שיש הרבה מאוד אנשים שחווים חוויות לא טובות ממערכת המשפט, בין אם זה קורה להם בערכאות הנמוכות, בין אם זה קורה להם כשמתרחשת ההתנתקות, ואני חושבת שאי אפשר להתעלם מהדבר הזה, וחייבים, חייבים, חייבים להבין איך מייצרים תהליך שבו מתרחש שינוי, שמחזיר תחושת שייכות למערכת, ואפשר לפרק את זה לאלף חתיכות ולהגיד, אבל הנה מינינו מתנחל, אבל הנה מינינו שופט שמרן, אין לי מושג, אם אני אסתכל על זה מנקודת המבט המאוד צרה שלי, אני עדיין לא מבינה איך לא מתמנות מספיק נשים לבית המשפט העליון, כאשר יש כל כך הרבה נשים בבית המשפט המחוזי ובאקדמיה, ותמיד האישה היא איזה מין מס שפתיים כזה, איזה מין חוב כזה, שמשלמים כשיש ככה מינויים של 4 או 3, אין ספק שיש הרבה קולות בחברה הישראלית שרוצים לראות בית משפט מאוזן אחרת, לא רוצה להגיד מאוזן יותר, אני חושבת שיש בו לא מעט גיוון הפעם, בתקופה הזאת, אבל אני מכירה בזה, שזה לא מספיק, משהו צריך לקרות אחרת. אני לא בטוחה שבחירה בכנסת זה הפתרון, אם כי בחירה אנונימית, וואו, איזו הטרלה הזאת יכולה להיות, איזה תוצאות מוזרות יכולות לצאת מבחירה חשאית לשופטים, והדבר הזה יש בו יתרון, אבל הוא גם קצת מפחיד אותי. אמי, תודה. אגב, מי שבעד חשאית, קצת יש לי בעיה עם שקיפות בסיפור הזה, אבל אפשר אולי לחשוב שהאופוזיציה צריכה להצביע, אבל אנחנו, אני מקווה שדוד יחזור אלינו גם פעמים הבאות. רז, אתה עדיין פה? יובל, סליחה, רק הבהרה אחרונה. אני הלכתי זה לדוד, כי זה באמת הקפיץ אותי, כשהשר אוחנה ביקש ממני ללכת, הלכתי, ואז הוא ביקש ממני להישאר עוד 1.5 חודש, כי הוא לא הצליח למנות את המנכ״ל שהוא רצה, בין השאר בגלל ייעוץ משפטי לא מספיק שהוא קיבל. אז נא לא לשים את זה עליי, אני עשיתי את המבוקש. לא, רמז, לא, אז אני רוצה להבהיר, לא טענתי שום דבר כלפייך, זה לא יובן שטענתי משהו כלפייך. בית המשפט העליון באופן שיטתי סיכל את כל המינויים של אוחנה, כפי שהציבור מכיר, זה לא הייתה טענה אישית כלפייך, כמובן שלא. תודה דוד. רז, אני שמח שאתה עוד יכול להישאר איתנו, אני יודע שזמנך קצר. כן, סליחה, אני פרשתי תוך כדי למשהו אחר, אני לא שמעתי כל השאלות, אז אני אחזור. הנקודה האחרונה, אני רק יכול להעיד שזה אכן מה שהיה, מה שאני אמרה, אני זוכר את זה בזמן אמת, אבל לא לשם כך התכנסנו. אני חושב שאלעד שאל בהתחלה לגבי דוגמאות מכאן ומכאן, של שרים שככה מתכסים בהחלטות יומשים, ומכאן שיומשים נכסים לזה, אז באמת אני התחלתי לומר קודם שיש לי, אני אומר שיש לי שתי הרצאות מוכנות, על כל אחד מהדוגמאות מכאן ומכאן, אין לנו זמן לשתי הרצאות כרגע, אני אתן משהו בתמצית, במהירות אולי דוגמה מכל עניין, אפופו ענייני טרור שככה עלו בסוף שבוע אחרי לצערנו, אני פשוט זוכר סיטואציה כלפני כ10 שנים, שבה באחד מגלי הטרור, הטילים שירו על הדרום, אני השתתפתי בישיבת הקבינט שהייתה אז, ועלה מה שעולה מעת לעת, מה שנקרא הורדת החשמל בעזה, זה תמיד ככה הצעה שעולה מעת לעת, זה היה ליל שבת, אני זוכר שככה נכנסתי לגוגל בשבת, למרות שאני שומר שבת, ורציתי פסק דין במלחמת לבנון השנייה, והסברתי בקבינט כיצד ניתן לעשות את זה, שבתמצית זה בא ואומר שאפשר להוריד חשמל, צריך להשאיר, אם ככל שיש הוכחות, ויש הוכחות למודיעין שזה מייצר, עוזר לכוחות האויב, תורן המאמץ המלחמתי שלהם, וייצור טילים וכולי, אבל צריך להשאיר מינימום הומניטרי, זה היה הסבר משפטי ותמצית שאמרתי כ10 דקות רבע שעה, לאחר מכן התנהל דיון של שעתיים בקבינט עם גורמים שונים, מדיניים, ביטחונים, שרובם ככולם אמרו שלא כדאי לעשות הצעד הזה, לא כדאי לעשות הצעד הזה, למה? כי זה עלול לגרום לכך שכל מי שימות באותו זמן בעזה, זקן, זקנה, תינוק, תינוקת, ישימו אותו לעיני המצלמות, ויגידו הציונים הארורים הם לא רק שהם כובשים, הם גם הורגים בנו, ומורגים את החשמל, והורגים את כולנו, ואז בקרדיט הבינלאומי זה כמובן הממשלה תאבד עוד ימים של לחימה, ולכן בהיבט הזה החליטו מטעמים מדיניים ביטחוניים בסופו של דבר לא להוריד את החשמל בעזה.
זה היה כמו שאמרתי בליל שבת, מוצאי שבת, אני שוב, אני שומר שבת, אז אני עושה דברים שצריך לצורך העבודה, אבל אני לא סתם מעלעל במבזקים בפלאפון, ומוצאי שבת שפתח את הפלאפון, אז הכותרת הייתה, וגם קיבלתי מיד שאילתה, גורם מדיני בכיר, הייעוץ המשפטי מנע הורדת חשמל בעזה. זאת דוגמה קלאסית לכך שבעצם פשוט קשה ומסובך להסביר לציבור מדוע מטעמים מדיניים, ביטחוניים וכו' אתה מחליט לא לנקוט פעולה מסוימת, וקל לבוא ולהגיד שהיועמ"ש אשם. וזו דוגמה אחת, אבל לטעמים יש עוד דוגמאות. מנגד, אני לא אומר שאנחנו כאלה צדיקים ותמיד מאשימים אותנו, כי זה גם לא נכון, העולם מורכב, בדרך כלל השחור והלבן, יש הרבה גוונים של אפור באמצע, ובדרך כלל האמת נמצאת שם, בין אלה שנהנים להגיד את השחור והלבן. הרבה פעמים מאשימים אותנו שלא אוהב בכפינו, אני אומר עדיין אותנו, למרות שאני עוד יומיים כבר מצטרף בשביל השוק הפרטי, ייקח זמן כנראה להשתחרר מהביטויים הללו, אבל הרבה פעמים מאשימים את היועמ"שים בזה, זה לפעמים זה עוול, אבל לפעמים זה גם נכון, יש סיטואציות לא מעטות שאני ראיתי בתפקידי, אמי דיברה על כך שנכון, זאת אומרת לא כל היועמ"שים הם כליל השלמות מבחינת הכישורים ויכולת ויעילות, לפעמים צריך לנער ולהזיז דברים, והיו סיטואציות שבהם, בעיניי לפחות, בחלק מהדיונים, וגם שרים שבעצם באו ורצו לקדם דברים, בין אם זה בהקשרי הקורונה, פרויקטים כאלה ואחרים במשרדים מסוים, שבעצם השר הגיע עד אליי באופן אישי, בלילות אני עבדתי מולו, כי היועמ"ש שלו או היועמ"שית שלו לא ממש תפקדו, והפתרון תמיד היה להגיד אי אפשר, אבל זה מסובך. נכון, מסובך, אבל החיים קשים, וכשהרי קורונה היה צריך למצוא פתרונות יצירתיים, כדי כן לראות איך מצד אחד אתה משלב בין החיים, משאיר את החיים ושומר על האיזונים הנדרשים. היו גם סיטואציות שבהם הכי קל היה להגיד אי אפשר, לא יודע מה שרצו נגיד לסגור את מערכת החינוך, אז לכן אמרתי אי אפשר, אמרתי לראש הממשלה, אדוני, אתה לא יכול לעשות תו ירוק לחינוך ביסודי, אבל מצד שני משרד הבריאות רצה משהו דחוף כן לעשות, אז לא נשארים רק ממה לא, ומצאנו פתרון עם ה-70% מי שזוכר בשעתו בבית ספר, כדי שמצד אחד יהיה יותר מאוזן, אז לא תמיד זה מגיע מכיוון היועמ"שים מתוך זה, לפעמים כן, אבל יש דוגמאות נוספות שמראות שבעצם נכון, לא תמיד היועמ"שים בעיניי, גם בתוך מציאות משפטית של אפור, מציאות משפטית שהיא לא חדה, היא מה לעשות, זה הדין, הדין הוא כזה, ואני לא כרגע, זה נושא אחר, סבירות וכולי, בתוך זה יש מרחב תמרון גדול ליועמ"שים, ואני חושב שלא תמיד היועמ"שים בכל המקרים גידרו את עצמם לתפקיד שלהם, ולא תמיד מצאו את הפתרונות שאפשר למצוא. אין לנו הרבה זמן, אני מניח, אבל אני, שוב, כמו אמרה, אני חושב, הלאה משהו על מבטאות הסבירות, הזמן נשאר וכולי, אני, קודם כל, אנחנו כרגע לא באו בין השלש הסבירות, אני חושב שאסור לבטא את עילת הסבירות, אבל אני כן חושב, לא מהיום שראוי לגדר אותה ולצמצם אותה, והאמיני לי לבגץ ולבית המשפט המביא הרבה מה לעשות. אני לא רוצה להיכנס לסוגי על זה, אבל תאמין לי, אין זמן כרגע לדבר על כך, להרחיב בכך, אבל העיסוק בסבירות, במד הרחב של עילת הסבירות, בהגדרה הרחבה שלה, בטח בהחלטות של ממשלה, החלטות פוליטיות מובהקות, שדנים בסבירות דעתו של ראש הממשלה וכולי, בסופו של דבר אתה מדבר על הבטן של השופט הזה, מול הבטן של השופט הזה, וזה מתכון בטוח לאימון, לאיבוד אימון הציבור במערכת, כי בסופו של דבר באמת טובה הבטן שלו מהבטן של האזרח או אחר, כאשר האחראי פוליטית, אז בסדר, זה חלק מהפוליטיקה. במשפט מסכם אולי, אני חושב שיובל אמרת ששאלו אותי משהו בצ'אטים שם, האם בעיניים זה יעבור העניין של חוק היועמ"שים זה הרס הדמוקרטיה, אוסף הדמוקרטיה, אני נמנע מלהשתמש ככלל, אני לא אוהב את הביטויים הללו, זה יש זילות בביטויים הללו, והזאב זאב, הזכרתי, הוא אכן זה, אני כן חושב שההצטברות של הדברים פה היא באמת מסוכנת, אם ככל שכל הדברים יעברו, כפי שהם, אז זה בהחלט תהיה פגיעה משמעותית בדמוקרטיה, ואני אגיד לכם מה אני חושב, וגם זה צריך לזכור, וגם מי שמהצד השני מפגין מכאן או משם, אני חושב שאם הכל יעבור כפי שהוא כרגע, כפי שזה לכאורה כמו שהקואליציה מבקשת, ורוצה, זה יפגע פגיעה משמעותית ביותר בדמוקרטיה, גם בבית שלטון החוק וגם בלכידות החברתית שכל כך חיונית למדינה, כי יש מאות אלפי אנשים שמרגישים שהרוב הפוליטי דורס אותם. אבל אני גם חושב, וצריך לומר גם את זה, לאלה שמנגד שבאים ואומרים, לא להתפשר חלילה, מה פתאום לדבר עם התליין, אנחנו נדבר עם כולם, עם כל האויבים נדבר, רק לא חלילה עם השלטון, לא חלילה עם הממשלה. מה פתאום לדבר עם התליין, מה פתאום להתפשר, צריכים גם הם לזכור שאם שום דבר לא יעבור, ולכאורה, הנה, אז אם אתם נצחו, מה חושבים שיקרה? זאת אומרת, מה, אז הצד השני ירים דגל לבן, שכנעתם אותנו? הרי ברור שגם בזה יהיה גם פגיעה בדמוקרטיה, וגם תחושה של ציבורים אחרים, ומאות אלפי אחרים, אנשים אחרים שיצאו לרחובות, וירגישו שהמונופול המשפטי דורס את ההכרעה הפוליטית, את הבחירה הפוליטית שלהם. לכן בעיניי, גם בבית הדמוקרטיה הפנימית, וגם בבית הלכידות החברתית, לא המונופול המשפטי צריך לדרוס את הרצון הפוליטי של העם, ולא הרוב הפוליטי צריך לדרוס את המערכת השנייה.
חייבים כן לקיים הידברות, יש פתרונות שונים שעולים, הם בהישג יד, ואני באמת חושב שאין לנו באמת, אין לנו מדינה אחרת ואין לנו ברירה אחרת, וכל מי שקורא מכאן ומכאן, אנחנו משוכנע בלעד ומשכנע את עצמו בתוך תיבת יהודה, התוצאה תהיה הרת אסון למדינה ולחברה, אם זה מה שיקרה, ויפה שעה אחת קודם להגיע לפתרונות שהם קיימים, כמו שאמרתי. תודה לך, אז תודה, אני מצטער, אנחנו, יש פה איזושהי בעיה עם הקו שלך שקופץ, ולאלה בבית שרואים אותך בגדול, הכל שם זזיתי, אבל הדברים נשמעו היטב. אנחנו, עכשיו זה יסתדר פתאום, לא יודע מה קרה. אני מודה לכולם, אנחנו כמובן לא סיימנו את הדיון, אנחנו רק בתחילתו, העלינו נקודות, השתדלנו שיהיו הרבה סימני שאלה ולא רק סימני קריאה, השתדלנו שלא כל אחד ילך עם השולחן הערוך שלו, לא מתוך אגב השקפת עולם שדרך הפשרה היא הדרך הנכונה, אלא כי בנושאים כאלה מורכבים, בצבורה כזאת של נושאים, יש הרבה שאלות לכאן ולכאן, אז אני רוצה קודם כל להודות לרז, לאמי, לדוד, לעמיתי פה אלעד, עמיחי, הלאה, ולמי שעזר לנו, ממש עזרו לנו, גיא מלכה, שהוא היה אחראי על כל הבלגן, ורק מי שיודע כמה בלגן היה הפעם, עם לינקים וכולי, אז גיא, תודה רבה, תודה למורן בר על הצד המחשובי, תודה לאיילה רשף כמובן, אנחנו נפגשים שוב ביום חמישי הקרוב, אנחנו נתקן את הטעות של השני לינקים, לדון בשאלת הסבירות, ואחריה אנחנו גם נדבר על פסקת ההתגברות, יחד עם יושבי ראש ועדות החוקה, מצד אחד שמחה רוטמן, מצד שני גלעד קריב, זה יהיה כבר ב-12 לחודש, וזהו, ואני מקווה, אני מצטרף לדברים שלך רז, בשמחה רבה. תודה לכולם, וההקלטות יעלו ביחד, חברים, אני רואה את השאלות, יעלו ביחד, ותודה לכולם, וסליחה, על עומס הבעיות הטכניות שנבעו משני לינקים שניסינו להעביר. תודה רבה. תודה רבה. תודה.